כן. ערב טוב לכולם. השיעור הזה בעזרת השם יהיה לעילוי נשמת דינה בת ציפורה, רחל בת שמחה, נעמי בת חסיבה, מימי בת חסיבה, וגם לאבדי לרפואת קבורנש, איילת בת מימי. מאמי. טוב, יום אחד אני אלמד לקרוא את כל השמות האלה. It's too long. וגם כל אלה שברשימה הזאת. Everyone is in this list. טוב, מתקרבים ברוך השם בצעדים מהירים לקראת יום הדין הגורלי, אולי הגורלי ביותר שהיה מאז חורבן בית שני. יש שתי אפשרויות, או שהקדוש ברוך הוא יעשה ויהפוך הוא, והעולם פתאום יצא לאיזה אורה גדולה וירחם על העולם ותהיה תקובה של שגשוג וכו', או שחס ושלום תהיה עוד שנה נוראית כמו השנה הזאת, ומי יודע לאן נגיע. אז איך זה יהיה, זה תלוי עכשיו, בין עכשיו ליום כיפור. שבועיים עד ראש השנה, ועוד 10 ימים של מראש השנה עד כיפור, כמה אנחנו מדברים? 24 ימים גורליים. כל אדם ואדם חייב. וחיי העולם הבא שלו תלויים עכשיו ב-24 ימים האלה. מי שיש לו פה שכל, יתנתק ממשחקים, משטויות, מספורט, מתוכניות, מכל מיני דברים של העולם הזה, אבלי העולם הזה, יתנתק מזה, וישקיע את כל כולו בתורה ובעבודת המידות יסודית, בתפילות, בסליחות, לא לדבר דיבורים מיותרים. זה יום הדין, זה לא צחוק. זה גם יום הדין קריטי, זה לא יום דין בשנה כתקנה. זה העולם כולו נפגע ממכת הדין של הקדוש ברוך הוא. לא היה בהיסטוריה כזה דבר. מאז בריאת העולם, שבורא עולם עיקה את כל העולם, בלי יוצא מן הכלל. תמיד היה מכות במצרים, זה היה במצרים. היה מכות בכל מיני מדינות, היה מגפות, היה מלחמות, היה כל מיני בעיות. אבל לא קרה מעולם שהקדוש ברוך הוא הראה לעולם שנמאס לו מכולנו, יהודים וגויים, כולם, כולל תלמידי ישיבות. זה החלק היותר מפחיד בסיפור. תמיד היה רשעים בלי סוף בעולם. הקדוש ברוך הוא היכה ברשעים בלי סוף. ברגע שנסגרו כל הבתי כנסת בעולם ונסגרו כל הישיבות בעולם, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר, למה לי רוב זבחיכם? אני לא מעוניין לא בתפילות שלכם ולא בתורה שלכם ולא בכלום. אם הקדוש ברוך הוא אמר לנו כזה דבר, שכבר לא לדבר על ה-930 הרוגים שיש פה בארץ, ככה אומרים, אם זה אמת, רק השם יודע. ייתכן מאוד שמנפחים את המספרים, זה לא בטוח שכולם זה קורונה. דבר אחד ברור, אני אמרתי את זה בדרשה, עיקר הגזרה על עם ישראל פה בארץ, זה לא היה על החיים, זה היה בעיקר על הממון, שכולם נפגעו מבחינה כלכלית כמעט, על המורל, על המנטליות, על התורה, על התפילות, על חיי המשפחה, על החופש. זה הביא עלינו הרבה איסורים, אבל באמת אין יותר מתים בארץ משנה שעברה. כל חודש וחודש שמשווים, לא גדל כמות ההרוגים משנה שעברה, בכלל. זאת אומרת, מה שנפטרו בשנת 2019, מתחילת ינואר עד אוגוסט, עד סוף אוגוסט, שנה שעברה, ומה שנפטרו השנה, השנה לא נפטרו יותר. מה רואים מכאן? שהגזירה לא הייתה על החיים, כי זקנים צריכים להיפטר מן העולם. כל הנפטרים, כמעט כולם, הם מגיל 70 ומעלה. זה גיל שכבר אנשים צריכים לעזוב את העולם. עם קורונה, בלי קורונה, שברוך הוא צריך לנקות את האנשים האלה מן העולם, אין מה לעשות. העולם כמנהגו נוהג. רוב הנפטרים גם אפילו מעל גיל 80, לא רק 70. ויש אחוז שנפגעים מעל גיל 50, זאת אומרת 52, 53, וצעירים כמעט בכלל לא מתים, זה אפילו לא מגיע לרבע אחוז, כלום.
ילדים בכלל וכל מי שצעיר פה, כולם צעירים ברוך השם. אין לו כלל מה לפחד. כל המסכות האלה זה הכל בלבול מוח אחד גדול. רק אין ברירה, מה נעשה? זה החוקי מדינה המטופשת הזאת, שיושבים שם כל מיני ליצנים, וכל שני וחמישי מחליפים משהו חדש. ודרך אגב, כל המסכות האלה זה בלוף. אני יכול להראות לכם עכשיו, בן אדם שעשה דוקטור, שעשה, לקח את כל המסכות, כל סוגי המסכות שקיימות בעולם, אלה העיקרות הכי טובות, לקח את הסיגריה האלקטרונית הזאת, ומראה לך איך זה יוצא דרך המסכות, מכל הכיוונים, מהצדדים, מלמעלה, מלמטה, ודרך המסכה עצמה. יוצא כל האשן, הווייפ הזה. זאת אומרת, אף אחד מהמסכות האלה לא מגן כלום, סתם. אבל מה נעשה? הנה, בורא עולם יפיל לנו את הצרה הזאת. כל מקום שאתה הולך בלי מסכה, מתעצבנים, מכות, פרצופים, נהיה מזה חילול השם. אמרתי כבר אתמול בדרשה, חילול השם זה לא לפי אמת ושקר, זה לפי מה אנשים מבינים. זה הבעיה. אם החילול השם היה נשפט לפי אמת ושקר, אז בסדר, אז מה אכפת לי? זה שהם מטומטמים, זה בעיה שלי? שלא יבינו, שיקסו. הבעיה שפה חילול השם, הנזק נגרם גם אם אתה צודק. דוגמה, אם אתה צודק, אתן לכם דוגמה. נגיד שבא לסופרמרקט, מתיר לך להיכנס פעם ביום, לקחת שוקולד מהמדף. נכון? יש לך רשות. נכנסת, לקחת שוקולד, הכנסת אותו בכיס של הג'קט. מותר? מותר, קיבלת רשות. ואתה איזה אישה אחת שונא דת, ישר נדלקו לה הפיוזים. היא תראה את החרדים האלה, איזה גנבים. איך הוא גונב שוקולד. אדוני, קוראת לקצין ביטחון, ראיתי את הדתי הזה גונב, הוא בא, אדון, אדוני, תעצור, שבינתיים 20 איש מסתכלים, כבר הסיקו מסקנות. וואו, לא מתביישים הדתיים האלה, גונב שוקולד, מה? זה שעוד מעט התנצלו אליו בעוד רבע שעה, והתקשרו לבעל החנות, והוא יגיד, אני נתתי לו רשות, וזה כבר לא משנה. חילול השם כבר נגרם, הבנתם? החילול השם אפילו בשוגג זה חילול השם, זה הבעיה פה. כי מה העניין הזה של חילול השם? שיגרם נזק לדת. השם הטוב של הדת פה נפגע. לכן צריכים באמת להיות זהירים, ואין ברירה. שאתה הולך למקומות ציבוריים עם המסכה, אין מה לעשות, אתה חייב ללכת. שלא לדבר על הכנסות, שזה עוד עניין. שיש פה גם כנסות, כן. טוב, נתקדם הלאה. כתוב בנביא ביחזקאל בן בוזי, למה נקרא שמו יחזקאל בן בוזי? שביזה עצמו על דברי תורה. קיבל ביזיונות. הרבה פעמים אדם שהוא נותן דברי תורה, מבזים אותו. אם הוא מדבר אמת, אז מבזים אותו, כן? אז הוא אומר ככה, אומר ככה, רש"י כותב על הפרשה שקראנו השבת, שאדם שנשא אשת יפת תואר, גויה, ראה אותה במלחמה, היצר הרע שלו נדלק, הביא אותה, גייר אותה, היה לו איזו תקופה של חודש שהיא גידלה ציפורניים, וגילחה את שער ראשה, ונראית בבגדים מכוערים וכו'. ובסופו של דבר, כל הדברים האלה שהיו אמורים להציל אותו מהתאווה ומהיצר הרע לא עבד. הוא עדיין בתאוותו אליה, ואז בסדר, גייר אותה והתחתן איתה. היה מותר לו או אסור לו? התורה התירה. זה רצון השם? מה אתם אומרים? רצון השם היה שהוא יגייר אותה והתחתן איתה? מה? כן או לא? לא, זה לא היה רצון השם. אז למה הוא הסכים? למה הוא הסכים? כי אין מה לעשות, זה ניסיון, בן אדם הוא לבד, הוא מחוץ לישיבה, הוא מחוץ למשפחה שלו, מחוץ לקהילה שלו, במקום, במדינה של גויים, יש שם גויות, הגויות מפתות אותך, אתה חייל, אתה מסכן, אתה אומלל, אתה דיכאוני, אתה עצוב, אתה מנותק מהחברה שלך כבר כמה חודשים. אז הקדוש ברוך הוא ידע, האדם לא יעמוד בניסיון הזה, אם לא תתיר לו, הוא יעשה גם ככה. ואם הוא יעשה באיסור, אז השטן יקטרג, יבוא יגיד, הנה, עשה איסור, ואז הקדוש ברוך הוא יצטרך לתת לנו עונש, ונפסיד במלחמה, וימותו חיילים, אז יהיה מזה אסון.
אז מה השם אמר? אין ברירה, אני חייב להתיר. אבל בן אדם ירא שמיים, צריך לפחד מדבר כזה, לא להסכים לכזה דבר. להילחם בתאווה שלו. ומה הראיה שהשם שונא את זה? שכתוב מיד אחרי זה פרשת בן סורר ומורה. יצא לך ילד עבריין, ילד צ'ח צ'ח, ילד נרקומן, ילד עז פנים, ילד שישתה לך את הדם, ילד שעוד ירביץ לך מכות, ויעשה לעצמו סטייקים וישתה אלכוהול, ואתה תרעד ממנו בבית. יש אלפים כאלה היום פה בארץ, שרועדים מהילדים שלהם. האבא בא הביתה, אומר, מעניין כמה מכות היום הילד הזה ייתן לי. מרביץ לאבא שלו. מכה אבי ואמו מות יומת, כתוב. יש כאלה מקרים, תתפלו, שמקבלים הורים מכות מילדים. זה פלא פלאים. אז באמת, בואו נראה מה כתוב. כתוב, יחזקאל בן בוזי קראו כך משום שביזה עצמו על דברי תורה. והלא בוזי הוא אביו. זה השם של אבא שלו, בוזי, לא? אז, מה, אז בכל מקרה קוראים לו יחזקאל בן בוזי, גם אם הוא לא מבזה את עצמו על דברי תורה, נכון? מה לי אם אביו ביזה עצמו על דברי תורה? אלא רבותיי, שאם גדל בכזה בית, ודאי הושפע לטובה. אם בן אדם גדל בבית שאבא שלו נותן דברי תורה ומקבל על זה ביזיונות והוא לא נשבר, זה ישפיע לטובה על הילד, שהאמת היא מעל הכל. אז התורה פה מסבירה, בן אדם עכשיו התחתן עם גויה, גייר אותה, יש לו תאווה להרגיע את היצר הרע. מה יוצא לו? בן סורר ומורה. למי זה קרה? בתורה, למי זה קרה? בתנך. דוד המלך. יצא לו כמה בנים לא טובים מנשים כאלה. קשה פה להבין איך זה ייתכן כזה דבר. זה אחד התעלומות הכי מסובכות שיש. מצד אחד, דוד המלך הוא נשמה שלא הייתה דוגמתה. אתה קורא תהילים, אתה רועד איזה נשמה. כל פסוק ופסוק, איזה עוצמה, איזה קדושה, איזה רמה היה לו, איזה צדיקות. איזה צדיקות, איזה אמונה, איזה אהבת השם, ועוד עבר איסורים וביזיונות, וחשדו בו שהוא ממזר, ונידו אותו, וזרקו אותו להרים עם הכבשים. איזה חיים היה לו. אבא שלו, האיש הכי חשוב בעולם, גדול הדור, ישי, לעולם לא עשה עבירה, ישי, מעולם לא חטא. אבא שלו וגם הבן שלו כלאב, זה שניים מתוך הארבעה שמעולם לא חטאו. אבא שלך גדול הדור, כולם זוגדים לו, כולם משתחווים לו, כולם עומדים בפניו. מעולם לא חטא, צדיק יסוד עולם, ואבא שלך צדיק אומר לך, עשה טובה, אתה עושה לי בושות. לך תהיה בערים עם הכבשים, קח לך חליל, תעמוד שם בכזה, תטפל בכבשים. כל פעם שאתה מתקרב לאחים שלך, למשפחה, ממצאים לך, היי דוד, דוד, השארת שם את הכבשים, לך, לך. מה זה לך? במילים אחרות אתה עושה לנו בושות. כל פעם שאתה בא, מתחילים אנשים ככה לרנן. לך תהיה בערים. זה החיים שלו היה. והוא דבוק בקדוש ברוך הוא, דבוק בשכינה כל שנייה בחייו. שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה הוא אמר. וקיים גם, בגלל זה זה בתהילים. שלא היה רגע שהוא השיח את דעתו מהקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב שאנחנו אומרים בעלל, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. האבן שבבניין, יש לפעמים אבן שיוצאת קצת עקום, או חתכה נשברה ממנה, או הצבע של הדהוי. אז הבנאי רואה שהאבן הזאת ככה בקיר, היא תהרוס את כל הקיר, כי טבע האדם, אם יש לו קיר עם הרבה לבנים יפות, ואחת מהם לא יפה, על מה הוא מסתכל? רק על האחד הזאת, והורס לו את כל הקיר. אם עכשיו אתה בא, אתם מכירים את המקומות האלה שיש תקרה עם ריבועים כאלה מקלקר? מכירים את זה? אז זה בשביל מה עשו את זה? בשביל שאם יהיה לך בעיה בחשמל או בצינור, תרים את זה ויהיה לך גישה, לא צריך לשבור את הקיר. אז עשו תקרות כאלה שאם יהיה נזילות, רק מחליפים את הקלקר, לא בגדיל. לא צריך עכשיו לשבור את הקיר ולסייד. ככה זה נכנס באופנה, התקרות האלה. אז אם אחד חסר, לפעמים אחד נתלכלך, היה ביוב, נזל וכו', אז עכשיו לוקחים אותו, עד שיביאו מהחנות, זה חודש.
בינתיים חסר לך, יש לך 1,000 ריבועים בתקרה, בית כנסת שלם, אחד חסר, על מה כולם מסתכלים? על האחד החסר. זה גם פחות או יותר הנושא של הערב, שרציתי לדבר עליו. אז מה אני אומר לכם? אז עכשיו יש לבנה שהיא לא תתאים, אז הבנאי לא רוצה אותה, אז כל הבנאים שמרימים אותה, אלה שבונים את הקיר, אחמד ירים, זרק, מוחמד ירים, זרק, סעיד עירים, זרק, מוסטפה עירים, זרק. ואחד מהצד מסתכל ומחייך. תראה, כל בניי שעירים אותה, זרק את האבן הזאת. היא לא, הצבע של הדאוי. כל הלבנים יפות, ככה אבן ירושלמי, הדמדמה. זה יצא ככה, משהו בצביעה, יצא לא טוב. זרקו אותו. תאר לך שבסוף בא האדריכל של הבניין, אומר, זו אבן הכי מעניינת, מקסימה, אני רוצה לשים אותה בראש, בשפיט של הבניין. יעני, במקום שכולם יראו מקדימה. אז נראה קצת מוזר, כולם זרקו את האבן הזאת, לא רצו להשתמש בה אפילו לשירותים, בסוף שמו אותה בכניסה, מעל הדלת וזה. זה מה שדוד המלך אומר על עצמו. כולם זרקו אותי, כולם נידו אותי, כולם הפנו לי את הגב, גדלתי בוד אבן, מעשו הבוניים, הייתה לראש פינה, בסוף נהפכתי לאיש הכי חשוב בעולם, שממנו יבוא המשיח. הבנתם? אף פעם אל תתייאש, לא משנה, מבזים אותך, זורקים אותך, צוחקים עליך בילדותך, בצעירותך, יום אחד תהיה ראש ממשלה, זה לא אומר כלום. לא שזה כבוד להיות ראש ממשלה, כן? אבל הבנתם את העיקרון. יום אחד תהיה גדול הדור, גדולי הדור, מאיפה הם באו? מהשכונות, מהשכונות, איפה הם גדלו? לא בשכונות, בבוחרים, פה, בירושלים, כל מיני שכונות, בעוני. כל המקיים תורה מעוני, סופו, הקיימה מאושר. גם אושר מגיע בסוף. עם התורה יבוא גם האושר. אומר ככה, אם אדם יש לפניו עבדת אביו ועבדת רבו, אבא שלך איבד את הארנק שלו, והרב שלך איבד את הארנק שלו. שניהם עכשיו באים אליך, הם נגיד שהם היו, באו עם מזוודות, מישהו כייס אותם, גם אבא שלך וגם הרב שלך. עכשיו, אין לך זמן לשניהם, אתה צריך לחפש או את שלו או את שלו. עבדת מי קודמת? אבא. אה? עבדת רבו. הרב יותר חשוב מאבא שלך. למה? יפה מאוד, הגמרא אומרת, אביו הביאו לעולם הזה ורבו מביאו לעולם הבא. אז מי עשה לך יותר חסד? אחד שהביא אותך לחיים של 70-80 שנה, או אחד שהביא אותך לחיים של מיליארדים של שנים בשיא העונג? מי יותר חשוב? למי אתה חייב יותר? לרב שלך אתה חייב יותר. אבל יש כאן בעיה. אביו הביאו לעולם הזה ורבו לימדו תורה, מביאו לחיי העולם הבא. ומה אם אבא שלך חכם? מה אם אבא שלך בעצמו רב? מה אתם אומרים? אומר, אם אביו חכם של אביו קודמת, למה זה 2-1? הוא גם חכם וגם אבא שלך. והשני הוא רק חכם. מה לא בסדר בסיפור הזה? משהו פה לא בסדר. אבא שלך, עם אבא שלך? לא, זה לא רע. כל אחד שאבא שלו רב, עדיין יש לו רבנים בישיבה וכו', זה לא קושייה. מה כאן השתנה? זה שאבא שלך עכשיו חכם, אבל הוא לא הרב שלך. ממי אתה לומד את התורה שלך? מהרב שלך בישיבה. אבא שלך הוא רב במקום אחר, בישיבה אחרת, או בבית כנסת, או שהוא פוסק הלכות. אז עכשיו, עצם זה שעכשיו אבא שלך איבד את הארנק, והרב שלך איבד את הארנק, למי אתה חייב את העולם הבא שלך? לרב שלך. אז אתה חייב ללכת לחפש את הארנק של הרב שלך. עכשיו אומרים לך, אבל אם אבא שלך בעצמו רב, אז אבא שלך קודם, אז תלך לחפש את הארנק של אבא שלך. למה? אבא שלי לא הביא אותי לעולם הבא. הרב שלי הוא לימד אותי את כל התורה. מה זה עוזר לי שאבא שלי חכם? הבנתם את הבעיה פה או לא? זה ההלכה. יש כאן בעיה עם ההלכה הזאת. כולם מדעולם להביא את העולם הבא. כולם מביאים את הילד לעולם עצמו.
זה נקרא שאבא הביא אותך לעולם הזה. מה נהיית, זה תלוי בך ומי יהיה הרב שלך. או, יפה מאוד. הקשה המהר"ל מפראג, לפני 450 שנה, זצ"ל. מה לי אם אביו חכם, אם לא לימדו תורה? מה זה מועיל שאבא שלו חכם, אם הוא לא לומד אצל אבא שלו? רוב הבנים לא אוהבים ללמוד עם האבא שלהם. לא אוהבים. הרבה פעמים בא רב ואומר, תלמד עם הבן שלי. יש פה אגו, יש פה כל מיני עניינים, הוא פוחד שהאבא ידע עליו באמת שהוא לא שווה גרוש בלימוד, כל מיני סיבות. מעדיף ללמוד עם מישהו זר. אז אומר המהר"ל מפראג, מה לי אם אביו חכם ואם לא לימדו תורה? מה, סוף כל סוף את התורה הוא למד מהרב, לא מהאבא. כן? סוף כל סוף אביו הביאו לעולם הזה בלבד, ורבו מביאו לעולם הבא. ראוי היה לומר, אם אביו רבו, אביו קודם. זו הקושייה. ותרץ, מהר"ל, כיוונת לדעתו, שאם האב חכם, בן שיגדל בכזה בית, הוא כבר יבוא לחיי העולם הבא. שהוא יראה איזה אבא יש לו, עמל בתורה, בעל מידות, הוא יירש ממנו את הדרך איך לחיות. שהוא ראה או שהוא גודל במחיצת אדם גדול. שהבן מושפע מהאווירה בבית ודמות האב. ועל אחת כמה וכמה, אם גם זכה שהאבא שלו גם מלמד אותו. אפילו פה קצת, פה קצת שם, אפילו שולחן שבת. שומעים? לפעמים צריכים לדעת, יש גם עוד נקודה פה. לפעמים הרב יש לו בנים, והם גרים בבית, והם הולכים לישיבה וחוזרים בערב. לפעמים עדיף לשלוח את הבנים לישיבה רחוק, בחוץ לארץ, בעיר רחוקה, שיהיו שם תקופה. למה? מי יודע למה? למה כדאי? אבל למה לשלוח אותו רחוק? שילך פה לישיבה בעיר, מה? שילמד להסתדר לבד? לא, נגיד שהמקום שאתה גר בו זה ירושלים, והוא עכשיו שולח אותו לישיבה בנתיבות. נתיבות לא עולה על ירושלים מבחינת תורה, כן? אז למה הוא שלח אותו לישיבה שם? תפרח. שיהיה רק אישיות של עצמו. יפה, אבל יש סיבה יותר חשובה מזאת. יש סיבה יותר טובה מזאת. שימו לב. שהאבא הוא איש גדול, איזה ראש ישיבה חשוב, מנהיג פוליטי, אפילו פוליטיקאי, חילוני בכלל, אבל מישהו מפורסם ומצליח, או איש עסקים מפורסם, או רב גדול, או גאון תורה, כל דמות מפתח ציבורית. הילדים סובלים מזה. מצד אחד הם משוויצים, יש להם אבא מפורסם וחשוב וכו', נכון. מצד שני זה מפעיל עליהם לחץ פסיכולוגי שכולם מצפים מהם להיות כמו האבא. ואז שהם לא מצליחים להגיע למדרגות של האבא, אפילו שתגיד שהם רבנים, תלמידי חכמים, אבל כולם אומרים, איפה הוא, איפה אבא שלו? זה בגמרא כתוב, חומץ בן יין. חומץ זה גם במיין. הוא מחמיץ. יש הרבה שאמרו עליהם שהם חומץ בן יין. אבא שלך היה יין ואתה חומץ. ויש כאלה אמוראים בגמרא ותנאים שאמרו, אבא שלי היה כך וכך ואני כך וכך. זאת אומרת, אני לא מתקרב לקרסוליים שלו. הלחץ הזה, הנפשי, הפסיכולוגי, כל הזמן להוכיח לעולם שגם אני כמו אבא, גורם להם לפעמים להישבר ולברוח מהדת עד כדי כך. כבר היו דברים מעולם. לכן מה אומרים? שלח אותו רחוק, שיבנה את עצמו שם. שלא ירגיש כל הזמן שמשווים אותו לאבא שלו. זה יכול להיות גם עם שני זמרים. אבא זמר והבן גם החליט להיות זמר. כל הזמן משווים אותו לאבא שלו. תמיד זה ככה, זה דרך העולם. אין מה לעשות. אבא שלו היה הרבה יותר טוב. אבא שלו היה הרבה יותר מוצלח.
לכן, זה ככה, כמה טיפים. עכשיו, בואו נראה עוד משהו. הבן הזה, התורה אומרת שיצא לך מהגויה הזאת שהתגיירה. מה זה התגיירה? שומרת שבת, לבשת צנוע, באה לבית כנסת, מבשלת לישיבה. גיור אמיתי, לא גיור בלוף. איזה גיור היו עושים לפני 3,000 שנה? גיור אמיתי ביותר, מה? מי שבא ולהתגייר ולא ישמור מצוות, הגיור שלו זה בלוף. גיור זה קבלת עול מלכות שמיים ושמירת מצוות. כל הגיורים שעשו פה בארץ לחילונים, הכל בלבולי מוח. מה אתה מגייר אותו? הוא הרי כבר מראש אומר לך שהוא לא ישמור שבת. על מי אתה עובד? מה זה, לתת לו נייר? לחתום, אתה יהודי? מה זה, זה צחוק. מי שעשו לו גיור, זה על דעת שישמור מצוות. אם הוא לא, הוא לא קיבל על עצמו אף פעם תורה ומצוות, כל הגיור הזה מפוקפק לחלוטין. אז באמת, אומרים לו, יצא לך בן זולל וסובה. אבא, תביא כסף. מה זה בימינו בן זולל וסובה? לא כל כך סטייקים ויין, נכון? הנוער, הפושטקים. זה לא מה שמעניין אותם עכשיו, סטייקים ומנגל וכוסות יין. מה זה היום? סמים. אלכוהול, סמים. כן, וודקה, שטויות, עניינים, כל מיני סמים. זה הנוער של היום. אז זה בעצם אותו דבר. הבן מורד עכשיו בהורים, מורד בחברה, מורד בבורא עולם, מורד בכולם. אינו שומע בכל אבי ואמו. אבא שלו אומר לו, איך אתה לא מתבייש? למה אתה עושה לנו בושות? למה אתה מתנהג? אז הגמרא אומרת, הוא מתחיל בתאווה של בשר ויין, והרי לילד אין כסף לבשר ויין. כל חתכת בשר זה 100 שקל, או כל בקבוק יין זה גם כן 100 שקל. מאיפה יש לו את זה? עכשיו כל יום הוא יביא 200 שקל לארוחה עם יין, כן? אז אין לו, אז הוא מתחיל מה לעשות? להיות גנב. מתחיל לשדוד את הבריות. בהתחלה הוא גונב קצת, אחר כך הופך לשודד מקצועי. שוד מזוין, כן? סכינים, זה בדרך כלל ככה מתחיל. הפשע מתחיל בקטן והולך ונהיה יותר גרוע. שאבא שלו בא ואומר לו, מה אתה עושה? מה הוא עונה לאבא שלו? למה הוא לא שומע בכל אבא? אומר לאבא שלו, אתה אשם. למה אתה אשם? אתה שמעת בכל אבא שלך שהתחנן אליך לא לגייר את הגויה ולהתחתן איתה? לא. אז אתה צפצפת על אבא שלך, הרי אין אבא שירצה שהבן שלו ילך צדיק למלחמה ויחזור עם גויה. נכון או לא? נכון, אין כזה דבר? אז אתה צפצפת על אבא שלך, ובכל זאת גיירת אותה והתחתנת נגד רצון עורך, שהיו צריכים לעמוד בחופה ולהתבייש, תראה מה הבן שלנו עושה לנו, אז עכשיו אתה מקבל מידה כנגד מידה, יוצא לך כזה ילד, שעושה לך מה שאתה עשית לאבא שלך. נכון, אתה עשית את זה לאבא שלך בצורה אולי יותר שקטה וכביכול מכובדת, אבל רצחת אותו מבפנים. רצחת את אבא שלך, הבן שלך ירצח אותך, ככה זה הכל בחיים, העולם זה גלגל. מידה כנגד מידה, אתם פה כולם צעירים כמעט אני רואה, בטוח שיש לכם קונפליקטים עם ההורים, ויכוחים, צעקות, אני יודע מה הולך היום בדור. אתם חושבים, ההורים שלי פרימיטיביים, מה הם מבינים, הם לא מעודכנים מה הולך בעולם היום, לפעמים יש כאלה מתביישים שהחברים שלהם יראו את ההורים שלהם גם. כי ההורים אולי הם דתיים, אולי הם קצת שמרנים, הם קצת סגנון שונה, אז הוא מתבייש, אבא אל תבוא לפה, תתחכה לי שם, כל מיני דברים כאלה. ובסופו של דבר זה הכל חוזר אליך כבומרנג, שאליך יהיה ילדים בדיוק את אותו דבר הם יעשו. זה כתוב בארי הקדוש, שיש לך ילדים שהורגים אותך והורסים לך את החיים, סימן שאתה עשית ככה להורים. וההורים שלך התגלגלו להיות הילדים שלך אחרי פטירתם, נולד לך תינוק, תינוק הזה אוכל לך את החיים, את כל החסכונות, עורכי דין, משטרה, שחרור בערבות, מאסר, עוד עורך דין, וכל זה מה שאתה עשית להורים שלך, עכשיו הם חזרו לעשות לך. מי שמכם ראה את הסרט שלי חיים אחר המוות, הראיתי שם גוי מקולורדו, מארצות הברית, שנשוי לגויה, אני חושב שהיא וייטנאמית, משהו כזה, אמריקאית אבל, גדלה באמריקה, והוא גוי אמריקאי, ונולד להם תינוק,
ובגיל שנה וחצי האבא הזה בא להחליף לתינוק הזה חיתולים, והילד אומר לו, מעניין, כשאני הייתי בגילך אני הייתי מחליף לך חיתולים. ככה אמר לו הילד בן שנה וחצי. הוא לא הבין איך זה יכול להיות, ילד בן שנה וחצי אומר לי, כשאני הייתי בגילך הייתי מחליף לך חיתולים. מה זאת אומרת? שהוא היה אבא שלי, הילד שלי. חלפו להם כמה שבועות, יום אחד האבא הזה עשה אלבום של המשפחה. מי היה אבא שלו, איזה זקן אחד וזה. שם את זה בבית, הילד בא, ראה את התמונה של כל המשפחה, אומר, here is me, הנה אני. ילד בן שנתיים עכשיו. הוא בן שנתיים, הוא בא מצביע על האלבום של כל המשפחה, מראה, מצביע על הזקן, אבא של אבא שלו. אומר, הנה אני. בכלל הוא השתגע. קרא לאיזה חוקר של גלגולי נשמות, גם כן איזה, יש איזה אגודה באמריקה שבודקים את זה. התחיל לרעיין אותו וכו', הוא מספר, הוא היה לוקח את הבן שלו לרופא ומה היה קונה לו, הכל. זאת אומרת, שימו לב, מה שכתוב בארי הקדוש, אתה רואה מול העיניים. הבן קיבל ילד, והילד הזה זה אבא שלו. מה שאתה עשית לאבא שלך, הוא חזר לעשות לך. כמה נפסיד מהטמטום שלנו בחיים, וואי וואי וואי, כמה אנחנו מפסידים. מבורות, אם היית יודע, היית מעיז להתחצף להורים, לעשות מהם צחוק, לפגוע בהם, לא להאריך. כמה ילדים, האמא שלהם מכינה אוכל עכשיו, הם אומרים, הולכים למסעדה לקנות איזה פיתה עם קבב, לא יודע מה, פלאפל, כל מיני שטויות, פיצה. מכינה, לא רוצה לאכול. אז הוא אומר, מה הביג דיל? אני אוהב לאכול במסעדה, אני לא אוהב לאכול בבית. הוא לא יודע שהוא פוגע בהם. גם זה פגיע. זה גם כן חוסר כיבוד הורים. אחד שמחבט את ההורים יושב ואוכל. לא מזלזל ככה. אני כבר לא מדבר על לעזור ולנקות וללכת לקניות, ואבא שלך מרים עכשיו, לרוץ לקחת לו את זה מהיד, לא להתפרץ לדבריהם, לכבד, לא לשבת במקומם, שהם נכנסים לבית לעמוד, כל הדברים שהתורה מצריכה, אני לא מדבר על זה עכשיו. זה כבר עוד מדבר. קודם כל, לא לבזות. לא לבזות. אומר לאביו, אתה שמעת לכל אורך, כשנסעת ישת יפה תואר? ודאי שלא. דוד המלך שהתחתן עם הגויה שהתגיירה, יצא לו אבשלום הזה שגמר לו את החיים. הוריד אותו מהארמון, זרק אותו למדבריות, לחיות במדבריות, להתחבא, לנוס על נפשו, לקח לו את הפילגשים שלו, את הנשים שלו. דברים נוראים. עשה יד אחת עם האחיתופל, שהיה מצד אחד גדול בתורה, מצד שני קטן במידות הוא היה. בן אדם רע. בסוף הוא התאבד. זה הסוף של הרשעים, מה קורה איתם בסוף? אבל איך בא לדוד המלך כזה בן, גידל שערות וזה, התגאה בשערות שלו, נלחם באבא שלו, עשה את אבא שלו אויב מספר אחד שלו, נלחם בו להרוג אותו. איך ייתכן כזה דבר? כל זה בגלל האבון הזה, שזה גם מותר, זה כל העניין פה, אבל התורה אמרה, זה מה שיצא לך. אתה לא יכול להתגבר על עצמך, זה מה שיצא לך. זה נורא והיום, אתה חושב על דבר כזה, זה למי זה קרה, למי זה קרה, לאנשים הכי גדולים בהיסטוריה. דוד המלך מה זה, זה סתם צדיק? זה לא צדיק בדור שלנו, זה גדול כל ההיסטוריה. כתוב, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. שמשון, גם כן נביא מבטן, קדוש מבטן, שמשון אמא שלו הייתה נזירות. הוא עשו אותו נזיר, לא תיגע בשערותיך, עד שתי יין. בא מלאך לצללפונית, זה אמא של שמשון, קראו לה צללפונית. אמר, היא הייתה הכרה בכלל, בעלה מנוח. אתם יודעים מה זה מנוח? יש הרבה רבנים, הרב מנוח. מה זה הרב מנוח? מי יודע מה פירוש הביטוי? כל מה שאתה רוצה לשמוע הוא אומר לך. מנוח. מה אתה רוצה? כבוד הרב, מותר לעשות ככה בביזנס? הוא כבר מבין מה אתה מעדיף, אומר לך, שלא תיכעס. כמו רופא שאומר לך, כבוד הרב, אני צריך עכשיו MRI וניתוח, יש לי פה משהו, זה גידול, לא, מה פתאום, ככה כמול וזהו.
של מה לסבך לך את החיים? הוא רוצה שתאהב אותו. כן? שמשון ביקש מהוריו שיקחו לו את הפלישתית לאישה. ראה גויה יפה, דלילה. דלילה קראו לה. דלילה באנגלית. אמר, תיקחו לי את האישה הזאת לאישה. הוא בא להורים שלו, צדיקים. אמנם אבא שלו היה עם הארץ. הגמרא אומרת, מנוח היה עם הארץ. איך יודעים? הלך אחרי אשתו ברחוב. אסור לאדם ללכת אחרי אישה ברחוב, זה לא צנוע. גם אם היא אשתו, אז מילא אישה זרה ללכת אחריה ולהסתכל על הגוף שלה בזמן שהיא הולכת, זה ברור שזה לא צנוע, כן? אבל מה הבעיה אם אתה הולך אחרי אשתך? אם מותר לך להסתכל עליה בכל מצב, מה הבעיה? אלא אנשים לא יודעים שזה אשתך. היא הולכת כאן צנוע קדימה, מסתכלים, רואים אחד דתי הולך אחרי האישה ומסתכל עליה. אף על פי שזה מותר לו, כיוון שהם לא יודעים שזה אשתו, נהיה חילול השם נוראי. כמו שאמרתי לכם, חילול השם זה תלוי במה? לא באמת. תלוי במה מבינים. והוא היה הולך אחרי אשתו, וכנראה שאנשים אמרו, מה זה זה? הולך אחרי אישה ברחוב, לא מתבייש. אז בא שמשון להורים שלו, אומר להם, קחו לי את הפלישתית הזאת לאישה. יש מחלוקת בין החכמים אם הוא גייר אותה או לא. הרמב״ם למשל אומר שהוא גייר אותה, התגיירה. כי הרמב״ם חושב, לא ייתכן שאדם כזה קדוש מבטן, נשיא בשבט דן, לא ייתכן שאדם כזה ייקח גויה ויחיה איתה. זה אפילו חצי חילוני לא יעשה כזה דבר. היום אם תיקח אדם, מחלל שבת אפילו, תגיד לו יש איזה גויה, לך תתחתן איתה. מה יבוא להורים שלו, קחו לי את הגויה לאישה? לא נראה לי. נכון, הכל יכול להיות בדור הזה, אבל לא כל כך נראה לי. אז מה, איך ייתכן שאדם כזה קדוש ילך ויתחתן עם גויה? יהיה איתה, איך זה ייתכן? יש חתונה בכלל עם גויים? לא תופס, כלום. הילדים לא שלך בכלל. אין חתונה, אפילו תביא רב, תשלם לו מיליונים, שערי את מקודש ויעשה לך כתובה, הכל. שום דבר, אתה לא נחשב נשוי. אתה גם לא צריך לתת לגט. יום אחד עכשיו מצאת היהודייה, אתה אומר לה, טוב, אתה נשוי אזרחית פה במדינה. אתה אומר לה, טוב, אני מצאתי יהודייה, אני הולך איתה. מה פתאום? אנחנו לא גרושים, זה. אני לא צריך לגרש ממך בכלל, כי אף פעם לא הייתי נשוי אלייך, מבחינה תורנית. כי אין נישואים בין יהודים לגויים, אין כזה דבר. אז הרמב״ם אומר שהוא גייר אותה. ויאמר לו אבי ואמו, האין בבנות אחיך ובכל עמי אישה? מה, חסר יהודיות טובות שאתה רוצה דווקא גויה? איך הוא אומר לו? כי אתה הולך לקחת אישה מפלישתים הערלים. זה לא רק שהם היו גויים, הם היו גויים רעים גם. פלישתים, אכזרים, גוליית, כל הסיפורים איתם. יש גויים טובים ויש גויים רעים. אלה היו מהרעים. כך ודאי היו אומרים כל ההורים לבנים שלהם שהביאו אשת יפה תואר מן המלחמה. למה אתה עושה לנו בושות? והם לא שמעו להם והתחתנו, אז קיבלו בן סורר ומורה. הבנתם רבותיי? כל דבר בתורה זה מידה כנגד מידה. בקריאת שמע, מה אנחנו אומרים? ושיננתם לבניך ודיברת בם. ושיננתם לבניך ודיברת בם. בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. לכאורה היה צריך להיות כתוב ושיננתם לבניך ודיברו בם. נכון? אתה מלמד את הילדים תורה שהם ידברו על התורה, כן? מה זה ודיברת בם? כבר כתבת ושיננתם לבניך. איך משננים? מדברים. של מה עכשיו כתוב ודיברת בם? זה מיותר. זה לא לשון נכונה. היה צריך להיות כתוב ושיננתם לבניך ודיברו בם. אלא מתי אבא יכול לשנן לבנים שלו תורה? כשהוא בעצמו לומד תורה. לכן אומרים לך ודיברת בם, כל יום תהיה אתה קשור לתורה. זה לא מספיק שעכשיו תבוא ללמד את הילדים שלך בזמן שאתה בעצמך לא לומד, כי הילד שלך ישר יקלוט את הבלוף שלך. אתה בא לילדים שלך, אומר להם, למה אתה לא יושב ללמוד? למה אתם לא יושבים ללמוד? מה אתה חושב? הוא טיפש?
אם הוא קצת חצוף, הוא יגיד לך, כי אתה גם לא לומד. ואם יש לו יותר דרך ארץ, הוא לא יגיד לך, אבל זה מה שהוא חושב. בכל מקרה זה מה שהוא חושב עליך. אבל אם הוא רואה שאתה עמל בתורה, אין לו פתחון פה. יש לו יצרה, בסדר, אבל לא יגיד כי אתה לא לומד. לפחות הוא יודע מה נכון. דוגמה אישית זה הכל בחיים. זה צריכים דוגמה אישית. אני לא אשכח שהזמינו אותי פעם לאיזו ארוחה של ראש חודש בניו יורק. אמרו לי, יש ראש חודש, הנשים שם בקהילה עושות סעודת ראש חודש פעם בחודש, וכל פה חודש מזמינים דרשן אחר. תלך, תיתן שם דרשה. אמרתי, בסדר. אמרו לי, אחר כך יש איזה אבא ובן, האבא רוצה להביא את הבן שלו לדבר איתך. מה, על מה מדובר? הבן הזה הוא חי עם איזה גויה כבר איזה שנתיים, ואבא כבר מתחיל לפחד שזה הולך ונהיה יותר ויותר רציני. האבא בעל תשובה והבן חילוני. הבן בן 23-4. אמרתי, טוב, שיבוא, נדבר אחרי השיעור. השיעור התחיל נגיד 11 בבוקר, 10 וחצי, אחרי שהם גמרו את התהילים שלהם והכל. נגמר אחד, הוא מחכה לי אחד בצהריים. זה אמצע השבוע, זה ראש חודש. מכר גם חופש מהעבודה. בא אליי עם הבן שלו, וסיפר לי מה, כבר ידעתי כבר מראש, ישבתי בצד עם הבן, החלתי לדבר איתו, כמה זה חמור, נישואי תערובת וכו'. מה אומר לי הבן? כבוד הרב, אתה לא צריך להתאמץ. אין שום סיכוי שאני אתחתן איתה. למרות שאני אוהב אותה מאוד, והיא אוהבת אותי מאוד, והיא בחורה ממש טובה. מאוד טובה היא הייתה אליי, ואני יודע אם הייתי מתחתן איתה, הייתי שמח וכו'. אין שום סיכוי שאני אתחתן איתה. התפלאתי. טובה, יפה בעיניו, אוהב אותה, אוהבת אותו, מידות טובות, טוען שאין כמוה. איך פתאום הוא מסכים ככה להקריב של אבא שלו? זה לא כל כך מצוי בדור הזה. אומר לי, אין שום סיכוי שאני אתחתן איתה. שאלתי אותו, למה? אומר לי, אני לא אעשה את זה לאבא שלי. אמרתי לו, הרבה אמרו כמוך, ובסוף כן עשו. אומר לי, לא אני, מה שלא יהיה, אני לא אתחתן איתה. אמרתי לו, למה, איך אבא שלך קשור לזה? אומר לי, אבא שלי כזה בן אדם טוב, כזה צדיק, מאז שהוא חזר בתשובה, איך אני יכול לעשות לו כזה דבר? הוא כזה טוב אליי היה, בתור אבא. זאת אומרת, מה רואים מפה? שבגלל שהוא מרגיש שאבא שלו איש אמת, ואבא שלו באמת צדיק אמיתי, ואבא שלו היה טוב אליו, אז הוא לא מסוגל להרוג את אבא שלו, ואף על פי שהוא יוותר על בחורה שהוא אוהב, ואני לא צריך לספר לכם כמה קשה בעולם הזה לוותר על האהבה היום, הוא מוכן לוותר על הכביכול, הוא בראש שלו הוא מפסיד, לא מבין שהוא מרוויח מזה, כן? אבל הוא בראש שלו מקריב עכשיו את אהבתו. הוא לא מבין בראש שלו, אין כזה דבר חתונה בין יהודים לגויים, אין, זה לא תופס בנשמות, אין כזה דבר, זה רק תאווה, תאווה חומרית, זהו. אבל הוא בראש שלו מבין, אני מוותר על אהבת חיי, כי אני לא רוצה לפגוע באבא שלי, למה? כי אבא שלי צדיק והיה טוב אליי. זאת אומרת, אם האבא לא היה צדיק אמיתי, היה מזויף, או אם האבא לא היה טוב אליו, בשנייה הוא היה מתחתן. תראו כמה זה חשוב ואיך אתה מתנהג לילדים שלך. דוגמה אישית, אם הילד שלך קולט שאתה בלופר בדת, איבדת את הכוח שלך עליו. אבל אם הוא יודע שאתה איש אמת, קשה לו ללכת נגדך. הכל בסופו של דבר, מידה כנגד מידה. מה שאתה נותן זה מה שחוזר אליך, בומרן. יש כזה מידה שנקראת עין טובה. שמעתם על זה? מה זה עין טובה? כתוב בפרקי אבות, לב טוב, זה עין טובה זה אחד מהם. מה הפירוש עין טובה? עין טובה זה שאתה, זה ההפך מעין צרה. יש עין צרה, מה ההפך של זה? עין טובה. או עין רחבה. זה בערך אותו דבר. למשל, אתה בעל חנות, מוכר פלאפל. בא הקליאנט, יש שתי דרכים להגיש לו פלאפל. אחד פיתות קטנות כאלה, בקושי שלוש כדורים אין מקום. שם חצי כפית חומוס ככה בקמצנות, והלב שלך נשרף. קצת זה, קצת זה, אין שום חמוצים חינם, כלום. מפיות הוא מתעצבן לשים.
זה נקרא עין צרה. ואם עכשיו איזה קליינט קם עוד פעם ולקח עוד כמה מפיות, הוא לא ישן בלילה. יש כאלה בעלי עסקים. ויש כאלה עין רחבה, פיתות גדולות, נותן לך עוד כמה בצד, מפוצץ את זה בסלט, אפילו חלק מהצ'יפס נופל בחוץ, הוא יכול לדחוף את זה בפנים, תפחי אדמה לא עולה כלום. ימלא את הפיתה בתפחי אדמה, יצא לו טוב. אין מקום להכניס עוד דברים. הוא משאיר את זה בחוץ, למה? לתת לך שיהיה לך הרבה ביד רחבה. שם לך הרבה מפיות, אין בעיה. הבנתם? זה נקרא עין רחבה, עין טובה. זה יותר נכון, נקרא עין רחבה. כוונה הוא לא קמצן, לא קפדן. אז מה זה באמת עין טובה? מה זה עין טובה? זה ההפך של עין רע. יש עין צרה ועין רחבה, יש עין טובה ועין רע. מה זה עין רע? לא יכול לסבול שלמישהו טוב. חבר שלך, גמרתם צבא, מצא עבודה טובה. אתה לא ישן בלילות. למה? כל עוד שניכם הייתם מובטלים, חצי יום יושבים בחוף, מחכים לטלפון הזה שיגאל אתכם מההבטלה, לא כל כך סבלת, כי גם החבר שלך בזבל. והיום שהחבר שלך הציעו לו עבודה טובה והוא לקח אותה, ועכשיו הוא הולך כל יום לעבודה ועושה כסף, אתה לא ישן בלילה. הלב שלך אכול. יואו, זה כיף לו, למה לא אני? אז יש כאלה סובלים בשקט. יש כאלה הולכים להזיק לשני. באים לבוס, איך אתה נותן לאחד כזה עבודה וזה, מה הוא ככה, והוא גנב, והוא זה, והוא סתם, עלילות. זה נקרא עין רע. מה זה עין טובה? כל פעם שאתה רואה מישהו קיבל פרס מהשם, אתה רוקד משמחה. אחיך, חבר שלך, שכן, לא משנה מי. טוב לך. מה, וואלה, איזה חבר שלי קיבל שידוך, השתבח שמו, איזה גדול השם. ומה איתך? אתה אין לך שידוך כבר 10 שנים. מה זה קשור אליי? אני על עצמי מתפלל כל יום. אבל ברוך השם, יהודי אחד נגאל מהאיסורים. צבא על 10 שנים רווקות. סוף סוף קיבל אישה טובה, או קיבלה בחור טוב. מה, אני צריך לסבול מזה? מישהו עכשיו היה איתי 20 שנה באוטובוסים. סוף סוף חסך כסף, קנה אוטו. כבר לא יבוא איתי באוטובוסים. חבל, היה לי על מה, עם מי לדבר. אז אני שמח בשבילו. מצוין, עלה מדרגה. הוא לא צריך לסבול עכשיו, לעמוד בתחנה 20 דקות, שהאוטובוס יסכים לעצור או לא יעצור. אז זה נקרא עין טובה. קנה חליפה יפה, שמח. קנה שעון, שמח. נולד לו ילד, שמח. גדל בתורה, שמח. עבר דירה למקום יותר גדול, שמח. זה ראיה שאתה באמת צדיק. אם אתה סובל מזה של האחרים טוב, חברים שלך חיתנו את הבת שלהם ואתה לא מצליח כבר שנים רבות. ואתה בא ורוקד בחתונה ומשתבח שמו, ברוך השם, השם שמח, זוג יהודים התחתנו. ומה איתך? מה זה שייך? מה איתי? הוא עכשיו שמח, טוב לי. טוב לי בשבילו. אם אתה סובל של האחרים טוב, סימן שאתה נשמה במדרגה ירודה. חייב לעבוד על עצמך. קודם כל, קינה זה דבר מותר? מותר לקנא בתורה? מותר לחמוד? מותר לאחל למישהו רע? זה לא דרך ארץ, זה, לא, זה, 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 זה רוע לב. אלא רבותיי, יש כלל בחיים. צרת רבים, יש שתי כללים, תגידו לי איזה מהם אתם אוהבים. צרת רבים חצי נחמה, צרת רבים נחמה טיפשים. אני תמיד חשבתי שפשיטה, פשוט, שצרת רבים נחמה טיפשים. מה זה מועיל לך? כולם נכשלו בבחינה, וגם אתה. זרקו אותך, וזרקו אותם מהבית ספר. מה זה הועיל לך שגם זרקו אותם? אתה עכשיו סוף כל סוף בצרות. פיתרו במפעל 50 פועלים.
ואתה אחד מהם. אם היו מפטרים רק אותך, הלב שלך נשבר לרסיסים. כיוון שפיטרו 50 מתוך 100 עובדים, ואתה אחד מהם, לא כל כך נורא. כולנו בזבל. הרי בסופו של דבר אתה באותה צרה, בין בפיטרו אותך לבד, או בין בפיטרו אותך עם עוד 50, נכון או לא? מה אני אעשה שבתורה לא כתוב ככה? בתורה יש ראיה שצרת רבים חצי נחמה. מי יכול להביא לי ראיה? מה כתוב שם? יפה, שולט בחומר. רבי עקיבא היה אני מרוד, עם הארץ, שוטף סוסים, עבד אצל איש עשיר, כלב סבוע. למה נקרא שמו כלב סבוע? כל מי שנכנס אליו רעב כמו כלב, יוצא סבוע. הדביקו לו שם, כלב סבוע. נכנס כלב, יצא סבוע. זה הכוונה, מי שנכנס אצלו. אז כולם יודעים, יש לו גביר, יש לו ארמון, מי יודע איזה משרתים היה שם, ובריכה, וגינות. ויש לו בת יפהפייה, נסיכה, באנגלית זה נקרא ג'אפ. מה זה ג'אפ? Jewish American Princess. ג'אפ. הילדות היהודיות העשירות. שלא עבדו יום אחד בחיים, מגיל אפס, מאכילים אותם עם כפית של זהב, גרות בארמונות, כל היום הולכות עם הקרדיט קארד, כל היום. היום זה כבר לא ככה, היום זה ככה, פעם זה היה ככה. כל היום מתעסקות בשטויות, בקניון הזה, בקניות שם, בונדדת סמלה, נוסעת לפה, נוסעת לשם, מסיבה בערב, חסרות תוכן. תתחתן עם אחת כזאת, עדיף למות 70 פעם מאשר להתחתן עם אחת כזאת. חיים שלך יהיו לא גיהנום, גיהני גיהנום. תקום לך ב-12, לא יודעת לבשל חביתה אפילו. אין לה עכשיו את המשרתים שהיה לה בבית של ההורים. היא עכשיו רוצה ללכת לקניות, אבל אבא לקח את הקרדיט קארד. על מי היא נפלה? עליך. מה עכשיו תעשה איתה? אתה תוכל לשלם לה את כל הבזבוזים שלה? צריך להתחיל להכין לה אוכל, ארוחת בוקר, להביא לה קפה למיטה, מה תעשה? אתה צריך כספומט אישי. ההורים האלה הרסו לילדים האלה את החיים. הם לא חשבו, יאללה, קחי כסף, עזבי אותי, אל תבלבלי את המוח. קני מה שאת צריכה, במילא כסף קטן בשבילו, האבא. הוא לא מבין שעכשיו הוא גוזר עליה גזר דין מוות לכל החיים. כל עוד היא חיה בבית וחיה על חשבונו, בסדר, לא מרגישים את זה. עכשיו היא תתחתן עם מישהו אחר, מי אמר שהוא יכול לתת לה כאלה חיים? חוץ מזה יש כלל, כמה שאדם יותר חומרני זה פוגע לו ברוחניות. חומר ורוח, זה שני דברים הפוכים. אז רבי עקיבא היה מנקה את הסוסים של כלב סבוע, הוא מצא חן בעיני רחל, ביתו של כלב סבוע. הוא בן 40, גרוש, עם ילד, אנלפבית, איזה שידוך, בכלל לא מהעולם הזה. תאר לך עכשיו מביאים לך את הבת הכי צדקת בבית יעקב, עם משפחה של רבנים, כל כולה צנועה וחסודה ועדינת נפש, ואתה פושטק ברחוב, כל היום כדורגל, כעקועים, הג'ין שלך כבר ירד עד חצי התורן, מי שמבין על מה אני מדבר. אמריקה רואים את זה הרבה, איך אנשים נהיו יותר גרועים מבהמות. ואומרים יאללה שידוך, איציק מהשכונה והבת של הרב. מה יגידו על השטחן הזה? וואו וואו, את הקריירה שלו גמר בזמן. נכון או לא? זה מה שקרה פה עכשיו. פה אמנם לא היה שטחן, למזלו, אבל עכשיו הבת הכי צדיקה מהמשפחה הכי טובה, הולכת עכשיו, בורחת מהבית עם מי? פושטק בן 40, גרוש עם ילד. לא יודע איך הילד פה נכנס בסיפור, כי בגמרא משמע הילד לא היה באיגלו הזה שהוא בנה על המיקש, לא יודע. אולי היה עם אמא שלו, טוב. בקיצור, הוא אומר ליום אחד אולי היה לי כסף, אני אקנה לך תכשיט, ירושלים של זהב, אמרה לה, עזוב אותי עם תכשיטים, לך ללמוד תורה, שלחה אותו ללמוד תורה וכו'.
עכשיו שהם היו ביחד, הם עניים, הוא מלקט לה את הקש מהסערות, הם בנו לעצמם בית מאוכל של סוסים, מקש. כמה עולה? $20 כל האיגלו הזה. עשו איגלו מקש. אז הוא מנקה לה כל בוקר את הסערות מהקש, נתקע לה בתוך הסערות, אחד אחד מלקט אותם. פתאום, והקדוש ברוך הוא ראה שהיא בדיכאון ככה עצבות, היא גדלה בארמון, היא משרתים, היא גרה, יושנת עכשיו על קש, אין גם חשמל, מאוד מדכא. תחשבו איזה חיים אלה היו, לחיות בחדר ככה מקש, בלי חשמל, רוחות, גשמים, מי יודע מה הלך שם. אז היה לה משבר נפשי קצת. איפה גדלתי ואיפה אני היום? אז הקדוש ברוך הוא שלח להם את אליהו הנביא בתחפושת של מי? של אני. אומר, איזה כיף לכם, יש לכם כל כך הרבה קש. אין לי אני גם קש, אולי אפשר להשאיל ממכם קצת קש? למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? א', שלא ירגישו כל כך רע, הנה יש לנו משהו שגם לאחרים אין. אנחנו לא במצב הכי גרוע. זה נחמה. איי, כולם עניים פה, בסדר, אבל אני לא הכי עני, זה כבר טוב. זאת אומרת, אם אחרים כולם היו עשירים, הייתי סובל. עכשיו שהם כולם עניים וחלק יותר מני, אני לא סובל. מה זה שייך אליי? אני עדיין אין לי כלום. אבל גם לאחרים אין כלום, אז זה לא נורא. זה מה שאבא שלי עליו השלום אמר. אומר, בזמן שאני הייתי ילד, לא היה לנו כסף לקנות נעליים. מי היה יכול להרשות לעצמו לקנות נעלי אור? משפחה אחת קנתה זוג נעליים, וכל התשעה אחים נעלו אותם. איך? כל פעם טלאי ותופרים ומדביקים וסנדלרים, היה להם אחלה ביזנס. היום איפה סנדלרים היום? היום יש סנדלרים בכלל? פעם הייתי, אני זוכר בתור ילד, כל שבועיים שלוש הייתי אצל הסנדלר. גבריאל, היה איזה בוחר אחד, היה לו את ה... פטיש, הנה מסמירים, תופר, מדביק, דבק מגע, סוליה. היום תקנים נעליים, היום הכל made in China, נעל הכי יפה, $50. בשביל מה עכשיו ללכת לנגר, לסנדלר, יעבוד 10 שעות לתקן את הנעל? עולם השתנה. בקיצור, אז אבא שלי אמר שאנחנו היינו ילדים, היינו נועלים את אותם נעליים, 15 שנה. עוד לי, ועוד לי, ועוד לי. אז שאלתי אותו, ומה אם המידה לא מתאימה? אח אחד יש לו רגל קטנה, ואח הבא אחריו יש לו רגל יותר גדולה. הוא אומר, היינו עושים חור מקדימה. יש את האצבע הגדולה של הרגל, היא נשלפת קדימה, נכון? אז קודם כל עושים חור באזור של האצבע הגדולה. אם גם האצבעות הקטנות גדלו והן גם מרגישות לחץ, אז חותכים את כל הקדימה. אז הנעל נראית כמו נעל סנדל. יוצא 5 אצבעות קדימה. 5 אצבעות. ככה זה היה החיים. אבל כיוון שכולם היו עניים, היה לנו ילדות נפלאה. לא היה במי לקנה. כולם היו עניים. כולם היו עניים, או בטבריה, או בשכונת התקווה, או בשיכון המזרח, או בדימונה. כולם היו עניים. אז שכל הילדים עניים, אז כולם לא מרגישים שמצבם קשה. שימו לב, בעצם רוב הסבל שיש לאדם בחיים, כמעט כל כולו בא לו מזה שהוא משווה את עצמו לאחרים. תחשבו רגע. כל הסבל שלך בחיים זה בגלל, אם אתה עני, אתה רואה כל הזמן עשירים, מכוניות יפות, כל מיני בנקאים, עורכי דין, אני יודע מה, פוליטיקאים, עניבות, חליפות, שעוני יוקרה, כל הזמן מנפנפים לך בפנים עושר, ואתה יכול לקנות סנדוויץ', זה הורג אותך. אבל אם כולם היו כמוך, אף אחד לא יכול לקנות סנדוויץ', כולם, כולם על הפנים. זה החיים, זה העולם, זהו זה, הם מתרגלים לזה. ברגע שיש כאלה מסביב, יש אברכים שיש להם נגיד אח עשיר, שיש לו וילה או משהו. הם חכמים, לא לוקחים בחיים את האישה שלהם לביקור לשם. היא חיה בדירה קטנה, חדרון קטן, 5 ילדים בחדר, חיים מהיד לפה בקושי, קצבה קטנה מהישיבה וזה. מה עכשיו ייקח אותה לוילה 20 חדרים, היא תראה שם עושר, משרתות. כמה שהיא צדיקה, הלב שלה נשרף. מה אתה לוקח את אשתך למקומות של עשירים? מה אתה מכניס בה חמדנות וקינה?
אתה יודע הרי שאף אחד לא יכול לעמוד בניסיון הזה. זה אחד המצוות הכי קשות שיש בתורה, אם לא הקשה מכולם. לא תחמוד. לא תחמוד. גם אם אתה עשיר, אתה חמדן. אתה יכול להיות עשיר, יש לך 100 מיליון דולר, ויש לך איזה אחיין עני וקנה עניבה יפה. או שקיבל מתנה ממישהו עניבה יפה, ואתה עשיר, יש לך 200 עניבות, ואתה מקנה בעניבה שלו. זה המציאות של העולם. מציאות של העולם. לא תחמוד, זה אחד הדברים הכי קשים שיש. אז לכן אני אומר, צריכים לאמן את עצמנו, כל מן דעביד רחמנא לטעביד. כל אדם מקבל מהקדוש ברוך הוא מה שטוב לו לתיקון שלו. אם הוא נותן לו הרבה כסף, זה חלק מהתיקון שלו, הוא בוחן אותו בצדקה. למזלך, אין לך את הניסיון הזה. רוב העשירים נותנים צדקה או לא? לא נותנים. ואם נותנים, לא נותנים מספיק. אם נותנים, לא נותנים מספיק. הגמרא אומרת שמי זה היה? רבי יוחנן יום אחד הלך וראה איזו בחורה יושבת על הרצפה ומלקטת חיטה מהצואה של החמורים, מהגללים של החמורים. החמור אוכל עכשיו כל מיני חיטה שעורה, אוכל, אוכל, אוכל. זה לא מתעכל לו בקבע, זה נשאר גרגירי חיטה. וזה יוצא עם הצואה, והצואה מתייבשת ונשאר גרגירי חיטה. אז היא לקחה את זה, שטפה את זה ואוכלת את זה. דרך אגב, יש היום הרבה דברים כאלה שאתם קונים, וזה בא מצואה של חיות. הקפה הכי יקר בעולם, מה הוא? מצואה של קופים. קופים אוכלים פולי קפה, זה יוצא להם בקיבה, כנראה המיצי קיבה של הקופים האלה משביחים את הקפה, והמחיר של הקפה נהיה פי 100. אחר כך תוכנים את זה, זה בא מהקיבה של קוף. כמובן, אולי זה לא קשר, צריכים לבדוק. אבל כתוב, היוצא מן התאמה, תאמה. סתם, אז זה לא קשר, אבל הגויים משלמים על זה רון. אפילו שהם יודעים שזה בא מקפה, מקיבה של קוף. פה זה מדובר יותר גרוע, זה לא קיבה, זה צואה. זה יצא מצואה של חמור. והיא ילדה יהודיה יושבת, מוציאת, מלקטת גרגיר חיטה ועוד אחד, אחר כך היא תוכנת את זה, אחר כך עושה לעצמה איזה חתכת לחם כדי לא למות ברעב. שואל אותה מי את? אומרת, מי הייתה בת של אחד משלושת העשירים שהיו מממנים את ירושלים במצור 3 שנים. היו 3, כלב שבוע, איש ציצית כסת ונקדימון בן גוריון. אז היא הייתה בת או של נקדימון או של איש ציצית כסף, לא של כלב סבור, אחד מהם, לא זוכר כרגע מי. ושואל אותה, בת מי את? היא אומרת, אבא שלי המיליונר הזה שמימן את כל ירושלים. מחסנים היה לו של אוכל, 3 שנים אין אוכל, הרומאים סגרו על הארץ אמבוש, מצור. אומר לה, ביתי, מה קרה לממון של אביך? אמר, הכל הלך. הכל נגמר, הלך. אומר לה, אבל אבא שלך היה בעל צדקה גדול. אומרת, הוא לא נתן מספיק, יכל לתת יותר. לפעמים אתה רואה, אדם נותן מיליונים, וכולם מתפעלים, וואו, איזה בעל צדקה, איזה נדיב. זה לך נראה. כי אתה חשבת שהוא מרוויח 10 מיליון דולר בשנה, ועכשיו הוא נותן 3 מיליון תרומות, אז מאוד התפעלת, וואו, 30% מהכסף שלו מחלק לצדקה, איזה צדיק. מה יהיה אם יום אחד יתברר לך שהוא לא באמת מרוויח 10 מיליון, אלא הוא ירוויח 300 מיליון? האם תתפעל מה3 מיליון שהוא נתן מתוך ה300 מיליון, או שירד לך כל הערכה אליו? אני לא מתבייש, 300 מיליון אנשים מתים ברעב מסביבו, והוא נתן רק 1%? למה לא נתן 100 מיליון מתוך ה300? מה הוא צריך יותר מ-200 בשנה? למה, מה הוא יעשה? יאכל זהב? מה יעשה? כל הצורת הסתכלות שלך השתנתה. בקיצור, רבותיי, אחד הדברים שצריכים להרגיל את עצמנו זה לשמוח בשמחתם של אחרים. גם אם לך אין את זה. אני מכיר אחד, הוא לא מוכן ללכת לשום חתונה. הוא בן 61 ולא התחתן. בחיים לא התחתן. כל פעם אני אומר לו, הוא מתחתן. אתה רוצה לבוא איתי לחתונה, להגיד מזל טוב? תבוא איתי לחתונה. למה? הוא לא התחתן,
מגיל 40 עד היום, 21 שנה, הוא לא מוכן ללכת לאף חתונה. להיכנס, לשמח חתן וכלה, הוא לא מסוגל. למה? איך זה שהם קיבלו ואני לא? אמרתי לו, שוטה שכמוך. אולי באמת השם כן שוקל לתת לך זיווג, ודווקא בגלל זה הוא לא מביא לך זיווג. הוא אומר, לא מגיע לאחד כזה. אם הוא לא מסוגל לשמוח בשמחתו של יהודי אחר, והוא, העין שלו צרה, והוא לא מסוגל, איך אני אתן לאחד כזה זיווג? גם זה יכול להיות. מתעצבן, למה אתה פותח פה לשטן? מה זה קשור? מה זה קשור? הכל בחיים זה מידה כנגד מידה, מה אתה לא יודע את זה? זה כלל מספר אחד בגמרא. הכל מידה כנגד מידה לטוב ולרע. העלבת מישהו, יעליבו אותך, זה כתוב בפרקי אבות. הלל ראה קרקפת צפה על האגם, קרקפת של מישהו שמת, גולגולת. אמר, יש מי שרצח אותך, וזה שהוא רצח אותך זה בגלל שאת רצחת מישהו, וזה שרצח אותך היא רצח. ככה זה החיים, הכל מידה כנגד מידה. הבנתם? שברו לך שן, לפני 10 שנים צחקת על מישהו ששברה לו שן. אתה פה הכניס את זה לסיסטם, למערכת. מתי זה יגיע? השם כבר יבחר את העיתוי הנכון, אבל כרגע יש לך כנס, רשום. פלוני, בתאריך כך וכך, התחייב בשן שבורה. מתי אני אשבור לו את השן? אני אמצא את הזמן המתאים לזה. אבל כרגע זה כתוב לך עכשיו בתיק. אפשר לבטל את הכנס הזה, איך? על ידי שתתנצל בפני אותו אחד, מחילה שצחקתי, אני מבקש מחילה, תמחל לי וכו', ומבקש סליחה ועושה תשובה, אז אנחנו יכולים להוציא את זה מהתיק, ככה זה עובד, תשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. צריך ללכת לקבר שלו. אם הבן אדם נפטר, ואנחנו לא ביקשנו ממנו מחילה בחייו, חייבים לקחת 10 אנשים, ללכת לקברו, לבקש מחילה מהנשמה, חלק מהנשמה נשאר בקבר לנצח, לבקש שם מחילה ממנו בנוכחות מניין של 10 אנשים. ואז נמחל, ואם חייבים לו כסף, זה לא מספיק לבקש מחילה. חייבים להחזיר את הכסף למי? ליורשים שלו, לברר מי ירש אותו ולתת לו את הכסף. הבנתם? ככה זה עובד, לכל דבר יש הלכות. עד כאן יש שאלות? מה, כי עניתי לכם על כל השאלות, או בגלל שאתם בהלם? אין שאלות? ברוך השם. טוב, נמשיך, נתקדם הלאה. אתם יודעים, מי שיוצא למלחמה, זה סימן שהוא צדיק. איך יודעים את זה? הוא אפילו לא מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. ואין לו שום עבירה. למה? כי מה שכתוב, מי האיש הרך לבב, ילך וישוב לביתו. מי שפוחד מהמלחמה ילך הביתה, פטור. ממה הוא פוחד? הוא פוחד מהעבירות שהוא עשה. אז הבינו, אני יש לי עבירות שעוד לא עשיתי עליהן תשובה. אני עכשיו הולך למלחמה, שם יהיה סופי. אז אני שואל, ואם איפה שאתה גר, לא יהיה הסוף שלך שם? אם אתה רשע, אתה גר בבאר יעקב. הקדוש ברוך הוא צריך שתלך לעזה, להילחם שם כדי לקבל כדור בראש? הוא לא יכול לעשות לך נזק פה, איפה שאתה גר, מה, אין תאונות, אין עץ נופל, אין כל מיני בעיות אחרות? למה הוא צריך לשלוח אותך לשם? שם השטן מקטרג, מידת הדין, מקום של פורענות, כמו חברון. חברון, שכם, זה מקומות של פורענות. שימו לב, רק כל הזמן מתים שם יהודים, נרצחים שם, מאומות, בעיות, פרעות. מקומות שמלא מחבלים באים משם, שכם במיוחד. יש מקומות שהם מקומות של פורענות. מקום של פורענות.
אתם יודעים, יש כמה עבירות בתורה שהעונש עליהם הוא מה? מי יודע? מה העונש הכי חמור בתורה? סקילה וקרת, זה בא ביחד. מי מקבל את זה? חלל שבת. ועובד עבודה זרה. מי כאן עובד עבודה זרה? מי כאן משתחווה לפסלים? מי כאן משתחווה לאלילים? מי כאן משתחווה לשמש? אף אחד. מי כאן מחלל שבת? גם אף אחד? או, יש. אבל תראה איזה צדיקים. חללים שבת ומרימים את היד. תראו, לא מתחמנים. לפחות הם אנשי אמת. למה מחללים שבת? אם זה העבירה הכי חמורה והעונש על זה הכי חמור ובן אדם מאבד את העולם הבא שלו ודינו יותר חמור משל רוצח, איך אפשר לחלל שבת? איך? איך? אתה מוכן להטביע תינוק באמבטיה? אני נותן לך 100,000 דולר. כולכם הייתם שמחים מאוד לקבל מזוודה עם 100,000 דולר הלילה, נכון? איזה מסיבה הייתם עושים, איזה שמחה. הייתם רצים פה ברחובות משמחה. 100,000 דולר, 350,000 שקל. כמה שנים אתה צריך לעבוד כדי לחסוך כזה סכום במדינה הזאת? מי חוסך פה כסף מהצעירים היום? 1 ל-100. כל השאר במינוסים. כמה שיעבדו מינוס. אין מה לעשות, זה המציאות של העולם. שכר דירה יקר, להתחתן יקר, הכל טירוף פה, המחירים נוראים. יותר יקר פה מניו יורק. והמשכורות פה הכי עלובות בעולם. הכי עלובות. ברמה של הודו. זה המשכורות פה. 5,000 שקל בחודש, 4,000 שקל, 4.5, 3,700. זה המשכורות האלה. שכר דירה הכי עלוב מעל זה כבר. אז איך תשלם, איך תאכיל ילדים? כל המציאות של החיים פה במדינה הזאת זה נס אחד גדול. על הנייר, מבחינה תיאורטית, 80% מהאנשים פה היו צריכים למות ברעב. למות ברעב, כמו שהיה בשואה שראיתם את האנשים שלדים. כמות ההכנסה, כמות ההוצאות, אין בכלל פרופורציה. אני מסתכל אצלי בישיבה, אברכים. כמה אברך מקבל? 500 דולר. 1,600, 1,700 שקל. ועוד קצת ממשרד הדתות, 2,000. מה השכר דירה שלו? 4. ויש עוד ילדים, ויש עוד אוכל, ויש בגדים, ויש אוטובוסים, ויש חגים, ואתרוג, וארבעת המינים, וטליתות, ותפילין פה ושם, בר מצווה לילד. איך זה ייתכן שיהיה להם מה לאכול? הרי לכאורה שכר דירה שלהם כבר עולה על המשכורת שלהם. איך הם חיים? אף אחד לא יכול לענות על השאלה הזאת. לא הם ולא הציבור. כמה כאלה יש בעולם? 150,000. נער הייתי וגם זקנתי, ולא הייתי צדיק נעזה וזרעו מבקש לחם. דרך נס כולם חיים. פה ושם יש כאלה שההורים שלהם עשירים, זה לא קושייה, ההורים עוזרים, אני לא מדבר על אלה. מדבר על האברכים העניים. אבא שלהם יש לו 10 ילדים, אין לו כסף לתת להם, הוא בעצמו נלחם. איך הם חיים? רק השם יכול לענות על השאלה הזאת. כשאתה שואל אותם, הוא אומר, נשבע לך כבוד הרב, אני לא יודע איך. אני לא יודע בעצמי איך. פעם זה נס כזה, פעם זה נס כזה. פילי פלאים. חלק מהם גם סופרים, כותבים מזוזות יפהפיות. מזוזה מעודר יכול להגיע על מעל 300 שקל. לא זול היום. אז הוא יכול לכתוב מזוזה ביום ולהרוויח יפה. לא רע, נכון? חוץ מה שהוא מקבל מהכולל וזה, יכתוב מזוזה ביום, 300 שקל ליום, 5 ימים בשבוע, זה עוד 6,000 שקל בחודש, ישרוד בכבוד, לא? חשקה נפשי בתורה, הוא אומר לך. לא רוצה לבזבז שעתיים כל יום, 2.5 שעות לכתוב מזוזה, בזמן שאני יכול ללמוד עוד 2.5 שעות גמרא והלכה. אז איך תחיה? איך הייתי עד היום? השם דואג לי, מה אני עכשיו אתחיל ללכת, לכתוב? נורא והיום זה המציאות, ובמציאות ניסי ניסים. אז השאלה שלי, אם אני עכשיו הייתי אומר לכם, אני נותן לכם 100,000 דולר, כל מה שאתה צריך זה לקחת תינוק להטביע אותו ב...
באמבטיה, איך שאתה מרגיש שהוא נחנק ומת, תבוא אליי 100,000 דולר. אם בא לך לעשות את זה כל יום, כל יום תקבל 100,000 דולר. כל יום תטביע תינוק אחד ותקבל 100,000 דולר. תסכים? מה אתם אומרים? לא תסכים. ואם אני אעלה את זה ל1,000,000 דולר? איי, אבל תשאר אני כל החיים אולי. אולי זה הקרש קפיצה שלך לחיים טובים ומאושרים ונוחים ובית יפה ואוטו יפה. יש לך הרבה מה לקנות במאות אלפי דולרים האלה. אבל כולם מבינים שעדיף להישאר אני כל החיים מאשר לקחת ילד חסר אונים ולהטביע אותו ולגרום לו למות. נכון? כולם מבינים את זה? ואם זה ילד גוי, לא יהודי, לא מעם שלנו, אחמד קטן. גם אני מאמין ש-99.9% מהאנשים עדיין לא היה להם לב לעשות כזה דבר. אתם יודעים מה יותר מזה? גם אם היום מביאים לך מחבל חמאס רוצח שרצח יהודים, והיום אומרים לך תטביע אותו באמבטיה, אני לא היה לי אומץ, לא יודע. לא הייתי מסוגל. אפילו שאני יודע שהוא רצח יהודים ומגיע לו עונש מוות מהתורה והכל, לא יודע, לא היה לי את הלב להוציא, לתפוס בן אדם ולהכניס אותו במים ולראות אותו נלחם ונחנק ונופל ומת. לא יודע, לא היה לי לב לעשות כזה דבר. היה לך לב לעשות כזה דבר למחבל חמאס? כנראה שלא. כל פעם שאתה מחלל שבת זה עבירה הרבה יותר חמורה מזה, מלהטביע תינוק יהודי, הרבה יותר חמור. זו האמת של התורה, זה לא אני המצאתי. העונש שתקבל יותר גרוע מזה, לא אתה, כל המחלל לשבת. אלא אם כן, תחזרו בתשובה. כל פעם שבן אדם מחלל שבת זה עבירה יותר חמורה מלרצוח בן אדם, והעונש הזה יותר חמור מלרצוח בן אדם. יותר חמור, רוצח נשאר יהודי, מחלל שבת נחשב גוי. הוא לא יהודי לפי השם. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. לכל דבר. איך אפשר לחלל שבת? הסיבה שמחללים שבת היא מבורות. נוחיות כולם אוהבים. אבל הרבה מאיתנו מוותרים על הנוחיות שלנו כשאנחנו מבינים שזה לטובתנו. למשל, אתה הולך לעבודה. אתה מוותר על הנוחיות שלך. צריך לעמוד באוטובוס רבע שעה ולסבול שם ולפעמים אין מזגן ואתה אחר כך משם צריך ללכת 20 דקות ברגל עד שתיכנס למשרד ועכשיו יש לך בוס נודניק ומנצלים אותך ויש לך כל מיני קנאים במשרד ששמים לך מקלות בגלגלים. כל זה בשביל להביא 7,000 שקל בחודש. איסורים מהבוקר עד הלילה. למה אתה מוכן לעשות את הדבר הזה ולסבול? אני לא רוצה לעמוד ברעב, אין ברירה, צריך להכיל את הילדים, מה נעשה? אבל אני הולך לעבוד, כי אני חייב את הכסף. זאת אומרת, אדם מוכן לוותר על הנוחיות שלו ועל הכיף שלו. למה? למה הוא מוכן? כי אין לי ברירה, זה משתלם לי. זה משתלם. אני מקריב פה כדי להרוויח שם. אז אם בן אדם מוותר על שבת בתמורה לכמה דברים טיפשיים שהוא עושה, רואה טלוויזיה, משחק בטלפון, נוסע לכדורגל, קופץ שם על הגדרות כמו איזה קוף בספארי, יאללה ביתר, כל מיני שטויות שהוא עושה בשבת, הולך לים, נוסע לים, מעשן, הולך לדיסקוטק ביום שישי בלילה, זה בערך החילולי שבת של החילונים היום. מה הם עושים? או במחשב, או בטלוויזיה, או בנסיעה, או הולכים לאיזה מסעדה לאכול, או חוף הים. נכון? חיסיתי פחות או יותר את הכל, לא? או ספורט. זהו, נכון? אז אם ככה המציאות, אז אתה מפסיד מיליארדים של שנים בגן עדן, בעונג הכי גדול שהשם הבטיח לאלה ששומעים בקולו, ואתה מקבל מיליארדים של שנים בגייני גיהנום שאושוויץ, מה שהנאצים עשו לנו, לא מתקרב לעונש של הרשעים של המחללי שבת. כתוב מפורש בזוהר, דברים נוראים מה עושים להם שם. כל זה בשביל לנסוע לסטארבקס ולקנות כוס קפה, או לשבת בחוף הים לעשן סיגריה. אתה, יש טיפש יותר ממך בהיסטוריה? תמצאו אחד יותר טיפש מזה. אני אגיד לכם, יש רק אחד שהוא יותר טיפש ממחלל שבת כזה. אחד. זה גוי
שהתגייר ונהיה חילוני. זה הכי מטומטם שיש. ואני מכיר איזה 10 כאלה. באו, התחננו אליהם, עזוב אותך מלהתגייר, מה אתה צריך את זה? תשאר גוי, תשמור 7 מצוות בני נוח, גם ככה אתה לא רוצח, אתה לא גנב, אתה מאמין באל אחד, אתה לא תשכב עם אחותך ועם אמא שלך, אתה לא תעשה גילוי עריות. אז מה נשאר פה? אתה שומע בכל המשטרה ובתי משפט, אתה לא אוכל עבר מן החי, אתה לא תאכל עכשיו חיות לפני שהן מתות. אז בעצם אז אתה שומר 7 מצוות בני נוח. אז תישאר גוי, תהיה צדיק, תלך לגן עדן של גויים ונגמר. מה עונים לך הגויים? מה פתאום? God forbid. חס וחלילה. I want the real thing. אני רוצה את הדבר האמיתי. להיות יהודי. להיות בן של אלוקים. להיות העם הנבחר. הוא גם קורא בתורה מה כתוב. בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. קדושים תהיו כי קדוש אני. איך קוראים לאלוקים? אלוקי ישראל. לא קוראים לו אלוקי עיראק, לא קוראים לו אלוקי פרס, לא קוראים לו אלוקי צרפת, וגם לא קוראים לו אלוקי אתיופיה. איך קוראים לו? אלוקי ישראל. זה השם שלו. הבנתם? זה דוגמה. להבדיל, כן, אבא יש לו 10 בנים, ואחד מהם שחקן כדורגל הכי טוב בעולם. שהוא הולך להציג את עצמו, מה הוא אומר? הוא אומר, אני אבא של איציק, אני אבא של אבי, אני אבא של משה, לא. מי הוא אומר? אני אבא של אותו אחד שכל העולם מכיר אותו. זה מביא לו כבוד. אז הקדוש ברוך הוא איך קורא לעצמו? אלוקי ישראל, או אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, אחרי 3 הצדיקים, האבות שלנו. אז אותו גוי בא, מתחנן, לא, תעזור לי להתגייר. אני אומר לו, לא כדאי לך, זה לא קל. יש ניסיונות, בחורות, אתה גוי, מותר לך הכל. אתה לא צריך להתחתן. אתה הולך עם בחורה, אין שום בעיה, תביא את הילדים. מה אתה צריך עכשיו להיות יהודי? הרי את מקודשת לי מקווה, תארת משמעת, אתה צריך... לא, I know, אומר. אני רוצה להיות יהודי. נו, חלפה לשנה, צדק תרה ביי. זה ממש לא פשוט. מה עושה? נהיה חילוני. עד שהיית נהיית יהודי, היית גוי, יכולת לך לשבת, אין בזה עבירה, שום עונש. אתה אוכל טרף, אין עונש. אתה אוכל כלבים, אוכל חתולים, אוכל שרימפס, אוכל חזיר, אין עונש. אין עונש. יש לך חברה, אין עונש. אתה חי איתה, אין בעיה. אין מקווה, אין כלום. רק אל תהיה גנב, אל תהיה רוצח, כל חיה שאתה רוצה לאכול תדאג שהיא מתה לפני, אל תהיה סיני, אוכל ג'וקים חיים, ותולעים וצפרדעים חיים, עזוב אותך מזה. אתה לא בעל חיים, אתה בן אדם, תדאג שהחיות מתות, אחרי זה תאכל אותן. אז החיים של הגויים הם קלים מאוד, הם לא צריכים להתפלל 3 פעמים ביום, אין להם תפילין, אין להם שמע בבוקר, לא משנה מתי הם קמים, יכול לישון עד 12, אם יש לו כסף, מה הבעיה? יהודי קם מאוחר, הוא פושע. אין מציאות שיהודי יהפך לגוי, אבל יש מציאות שגוי יהפך ליהודי. למה? אתה יודע למה? כי הקדוש ברוך הוא קבע כלל בעולם, מעלים בקודש ואין מורידים בקודש. מה שנברא עם קדושה מסוימת, אין רשות להוריד מהקדושה של זה בשום תחום בעולם. מה שנולד עם קדושה נמוכה, אם אפשר לשפר את הקדושה, חייבים לעשות את מה שאפשר. אבל להוריד בקודש אין היתר. למה הדבר דומה? יש מצחצח נעליים בארמון של המלך. הוא בא, עובד כל יום, מנקה או שגנן, והולך לבית של ההורים שלו. ויש את הנסיך, הנסיך, הבן של המלך. מי יותר חשוב בעיני המלך? הנסיך. יום אחד הנסיך בא אומר לאבא שלו, אני רוצה להיות כמו הגנן הזה. ביזיון לאבא, נכון? אני בראתי אותך, אתה בן שלי ואתה רוצה להיות גנן, זר? להוריד את הכתר שלך של נסיך, בגדי המלוכה, יום אחד אתה תירש את כל הממלכה, אתה אומר לי, אני רוצה להיות גנן, לחתוך עלים, להשקוט קצת העצים, זה מה שאתה רוצה לעשות. ביזיון לאבא, טיפשות של הילד. מה יקרה אבל אם יבוא הגנן ויגיד למלך, יום אחד ההורים שלי נפטרו מן העולם, אין לי איפה ללכת, אני לבד בעולמי. אז המלך מרחם עליו, מה אומר? אני אאמץ אותך, גם אתה תהיה
נסיך. עלה בקודש, יצא לו לטובה, לא? אבל הבן לא יכול להיות גנן. הבן לא יהיה גנן. אבל הגנן יכול להיות נסיך, אם המלך יחליט. והנה, זה נקרא גיור. שהקדוש ברוך הוא אמר, יש גויים שאין לי בעיה, שיהפכו ליהודים. אחרי שתבדקו שהם רציניים וזה וכו', תגייר, עד רבה. גם כתוב 36 פעמים בתורה שאסור לענות את הגרים, אסור לגזול מהם, צריך לכבד אותם, אסור לענות אותם. הקדוש ברוך הוא, יש לו רחמים על הגרים, הם באו מעולם רחוק, הם לא מכירים. אסור לפגוע בגרים ולצייר אותם. גרים אמיתיים מדובר. אז רבותיי, כל מי שמחלל פה שבת, זהו זה, נגמרו השטויות. אין מציאות שאתה תעשה עבירה שיותר גרועה מלהטביע תינוק באמבטיה. אין כזו מציאות. בורא עולם כותב לך בתורה שהעונש של מחלל שבת הוא יותר גרוע מהעונש של אחד שרוצח אנשים. איך אתה יכול להסתכל על עצמך במראה? איך? איך? אני ביום שהבנתי את זה, התחלחלתי. מה לא עשיתי כדי להוכיח שמי שאמר לי את זה הוא מגזים ומשקר וזה לא יכול להיות? הוא אמר לי, תגיד, אתה מאמין בעשרת הדיברות? ככה זה התחיל. אמרתי, כן. מה אכפת לי להגיד כן? אמרתי, כן. לא שידעתי מהם עשרת הדיברות, כן. ידעתי אולי שניים, שלוש מהם. חילונים יודעים מהם עשרת הדיברות? קבלו פרס. תביאו לי עכשיו 100 חילונים מהרחוב. אם אחד מהם ידע את עשרת הדיברות, אתם מקבלים ממני עכשיו כל אחד מכם 100 דולר. תביא לי 100 חילונים עכשיו מהרחוב. 100 חילונים, תעצור ברחוב, בוא נעיציק, בוא רגע שנייה. בוא, יש איזה, רוצה לשאול לך שאלה. תגיד מה הם עשרת הדיברות, אחד לא יודע. פה יש מישהו שיודע את עשרת הדיברות בעל פה? פה יש אנשים שומרים שבת, באים לשיעורי תורה. יש כאן מישהו שיכול להרים את היד להגיד את עשרת הדיברות? כנראה שגם כן לא. ולא רק זה, גם 13 עיקרים של היהדות, אף אחד כמעט לא יודע את זה. זה גם יש תלמידי ישיבה שלא יודעים. אוי לבושה ואוי לחלימה. זה כמו אחד שרוצה להיות מהנדס בניין ולא יודע איך לעשות את היסודות. זה כל היהדות עומדת על 13 עיקרים. כמה בורים ועמי ארצות אנחנו. הבורות עולה ביוקר. אני אין לי שום חשד שאתם בחורים עם לב רע. שאתם רעים, כפויי טובה, רוצחים, חס וחלילה. לא חושד בכם לשנייה. אבל דבר אחד אני יודע בוודאות, שאתם בורים ועמי ארצות. כי אם לא הייתם בורים ועמי ארצות, בעד מיליון דולר לא הייתם חללים פעם אחת שבת. עזוב את כל השבת. פעם אחת! מיליון דולר על השולחן, תדליק את האור. מה, השתגעת? השתגעת? אני אמרות בבורא עולם, אותי בני וביניכם, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות אי לעולם, אות אי לנצח נצחים. מה צריך אות לנצח נצחים? זה עוד כל עוד אני חי, 80 שנה נגמר, מה צריך עוד עוד? זה מה שמחבר את עם ישראל אליי, לנצח, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. לא יהיה לך את זה, לא תהיה בעולם הבא. חד וחלק, ונחרטה הנפש ההיא. מה יקרה חס וחלילה אם תיפטרו מן העולם מחלל לשבת? יש לך ביטחון שתחיה? חסר פה פיגועים, חסר כל מיני תאונות, חסר אנשים שפתאום התחילו לקחת סמים ומתים פתאום, ילדים? חסר? אז זה המציאות, רבותיי, על עבירות משלמים ביוקר. תדעו את זה. אז קודם כל, כשאתם הולכים לישון כל לילה, אל תירדמו לפני שאתם עושים שמה ישראל. תכניסו לכם סידור ליד הזה, ליד, או אפילו בטלפון יש את זה. תגידו שמה ישראל, קריאת שמה שעל המיטה, ומיד אחרי זה, תתחילו לדבר עם הקדוש ברוך הוא בשפה שלכם. ככה. ככה, הנה, ככה זה נראה. עשית שמע ישראל, השם אלוקיכם אמת, ריבונו של עולם, אני בן שלך, אני אוהב אותך, אני מאוד רוצה להיות צדיק, אני רוצה מאוד להיות קרוב אליך, אני לא רוצה בשום פנים ואופן לעשות דברים שמכעיסים אותך, אני לא רוצה חלילה להיות מה שמוגדר בתורה רשע, תעזור לי, תפנה אותי לרבנים המתאימים,
תפנה אותי לספרים המתאימים, תפנה אותי לדרשות המתאימות, תן לי את הכוח להיות צדיק, תעזור לי להפסיק עם הסמים, תעזור לי להפסיק עם הבחורות, תעזור לי להפסיק להיראות כמו הגויים ולחכות את הגויים, תעזור לי לשמור שבת, תעזור לי בפרנסה, כל מה שצריך. תרשום לך ראשי פרקים, מה הם הבעיות הכי גדולות שלך בחיים, ותתחיל לדבר עם בורא עולם כל לילה 5 דקות, 4 דקות, 3 דקות, מה בגדיל? מה בגדיל? אתה הולך לפקידים, מתחנן, תעזור לי, זה לפקיד בבנק, מה הבוס שלך, תן לי יום חופשה, אני צריך, בבקשה, אני מתחנן. דבר עם בורא עולם. מה האינטרס שלו, לתת לך או לא? בטח שלתת לך. למה אתה לא מקבל? כי אתה לא שומע בקולו. כתוב מפורש. קודם כל אתה תעשה מה שצריך ואני אתן לך. פתח לך כפתחו של עולם. פתח לי פתח כפתחו של מחט ואפתח לך כפתחו של עולם. אתה תעשה את הצעד הראשון. למה יש כל כך הרבה צרות עם המחבלים פה? למה דורסים פה אנשים? למה יורים על סדרות כל יומיים? זה פסוק בתורה. והניח השם לכם מאויביכם. אני אניח לכם מהגויים, מהאויבים שלכם, שמצערים אתכם. זאת אומרת, מי באמת מצער אותנו? הערבים? מה פתאום? הערבים זה בובות. הערבים זה בובות. לא היה ערבים, יהיה מישהו אחר. מה? אתה צריך עכשיו למות, אז אני הבאתי את אחמד שהוא רשע, רוצה לרצוח אותך, הבאתי אותו. שיהיה לידך, ופתאום קיפל את הג'ננה שלו ודרס אותך. אם לא יגיע לך למות, לא יפגע בך. ואם לא היה אחמד, אז ייפול עליך עץ. אז איזה חזיר בר שמסתובב שם בלילה ליד הפחים, יבוא ויוכל אותך. חסר דרכים? מה? אנחנו שכחנו כבר שהבעיה זה לא הערבים, הבעיה זה אנחנו, זה אנחנו. הקדוש ברוך הוא שולח לך את הצרות האלה, כי זה כתוב בתורה. אם לא תלכו בחוקותיי, ורשימה של כללות. שבת הקרובה זה הפרשה הכי קטלנית בתורה. איזה פרשה מדובר? כי תבוא. והיה כי תבוא. כמה כללות כתובות בפרשה, מי יודע? כמה כללות? 98 כללות נוראיות כתובות בפרשה. זה בעליית שישי. בעליית שישי, בדרך כלל זה העלייה הכי טובה, אבל הפעם אף אחד לא יקנה אותה. אף אחד לא רוצה עכשיו לקבל את כל הכללות האלה. פעם היו נותנים את העלייה הזאת למישהו בבית כנסת, הוא היה מסתכל על זה כהכרזת מלחמה. כנראה שרוצים שאני אמות, נתנו לי את העלייה הזאת. כל הכללות נמצאות בפרשה הזאת, אבל זה לא הכל. כמה בסך הכל יש בתורה כללות, מי יודע? אם מחברים גם את פרשת בחוקותיי, בפרשת בחוקותיי יש 49 כללות, ובפרשת כי תבוא 98, ביחד 147 כללות, אחת יותר קטלנית מהשנייה, עד כדי כך שאפילו כתוב שם דברים כמו אתם עוד תאכלו את הבשר של הילדים שלכם, הילד שלך ימות ברעב ואתה תתעריב עם השכנים מי אוכל את הגופה שלו, וזה קרה בחורבן בית שני. אנשים התחבאו מתחת לאדמה מהרומאים עם מחשימם, לא היה מה לאכול. ילד היה מת ברעב והיו אוכלים את הגופה שלו. גם בשואה אכלו גופות. אנשים שהיו בנקאים ורופאים, פוליטיקאים, דיפלומטים, אנשי עסקים, דוקטורים, אכלו גופות של מתים שקפאו בשלג. היו חותכים חתיכות ואוכלים, כי אם עוד שעה אני מת, זהו. עוד שעה אני מת. סגרו ככה את האף ואת העיניים ובלעו. זה מה שהשם עשה לנו, רבותיי. על זה שעשינו את הדברים האלה. חילול שבת, עבודה זרה, כפיות טובה, גילוי עריות. התורה זה לא צחוק. כל דרשן שאומר לכם אחרת, הוא לא ראוי להיות דרשן. תרחקו ממנו. מי שאומר לך אלוקים אוהב את כולם, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, מספיק שאתה יהודי, תתרחקו ממנו, הוא נוכל. אין כזה דבר בתורה, זה שקר.
מי שאומר לך הקדוש ברוך הוא רחמן, הוא לא יעניש אף אחד, אין כזה דבר עונש, תרחק ממנו, הוא שקרן. לא משנה מי הוא ולא משנה מה גודל הזקן שלו. זה לא מה שכתוב בתורה, אדוני. בתורה כתוב 12 פעמים, הסוף של מחלל שבת יהיה הכי גרוע שאפשר לדמיין. אין יותר גרוע מזה. אין. זה מה שכתוב. אתה רוצה לסמוך על מישהו שבא לך עכשיו באצטלה של צדיק, עושה הצגות כאילו שזה איזשהו רב חשוב, או שאתה רוצה לקרוא מה כתוב. אתה יודע טוב מאוד שמה שכתוב זה מה שיהיה. לא מה שאנשים אומרים בעיתון. הרבה חילונים חיים פה בדמיונות. אני צדיק! אני, מה אתה צדיק? כל העם גונב, כל העם שקר, מחלל שבת, חי עם אשתו בלי מקווה, עושה עבירות, שולח את הילדים שלו לבית ספר חילוני שילמדו אותו כפירה מהבוקר עד הלילה, כל היום מעשן גרס, כל היום פוגע בלקוחות, כל היום רמה את השותף שלו, כל היום לשון הרע, ואומר, אני צדיק! מציאות של עולם של מטומטמים. אתה צדיק, לפחות תשתוק! לא אומרים לך, תגיד, אני רשע. לא מצפים ממך להיות איש אמת. אבל מה אתה אומר, אני צדיק? ומה הכי גרוע? שיש כאלה עם זקן, באים אומרים לו, צדיק, צדיק! השם אוהב אותך. איך אתה הגעת למסקנה השקרית הזאת? יש כאן רמב״ם? יש כאן רמב״ם? חייב להיות פה רמב״ם. תביא רמב״ם חלק א', הלכות תשובה. אני אקרא לכם מה כתוב, זה הלכה בשמיים. זהו. לא מאמינים לי, לרמב״ם תאמינו. הרמב״ם אומר, בהלכות תשובה, אתם שומעים? אומר, אמש, יש לי את זה פה בטלפון, עזוב. נו. אומר, אמש, אתמול, הכוונה, לפני שחזר בתשובה, מה הוא היה? היה רשע, מתואב, משוקץ, מרוחק. שומעים? היה מרוחק. שנייה רגע. אין פה רמב״ם בבית כנסת? לא, זה לא, זה... הנה הגיע. חזק וברוך. נעשה קצת סדר. לא, נקרא לכם לא רק הלכה אחת, כמה הלכות שהן הלכות מפתח, הלכות מפתח שדווקא עכשיו הן מאוד חשובות לפני יום הדין, ראש השנה ויום כיפור. לא יקרא לכם את הכל כי זה ייקח הרבה זמן, אבל כמה דברים חייבים לקרוא אותם. טוב, בזמן שאין בית המקדש קיים, שזה היום, אין לנו מזבח כפרה, אי אפשר להביא קורבנות. מה נשאר לנו? מה נשאר? איך נחפר על העוונות? אין לנו אלא תשובה. התשובה מחפרת על כל העבירות, אפילו רשע. מה זה רשע? לא אדם רע. יכול להיות לב מרגרינה, חמאה. טוב לב, נחבא אל הכלים, עדין, אוהב לעזור, לא משקר. אבל מחלל שבת. רשע. רשע זה אחד שעושה עבירות במזיד. יודע שאסור ועושה. זה נקרא רשע. אומר, אפילו רשע כל ימיו. גיל 70. כל החיים שלו מניח תפילין, כל החיים שלו מחלל שבת, לשון הרע, בלי כיפה, בלי ציצית, אוכל לא כשר. יום, גיל 70, הבן שלו הביא אותו לסמינר, או הנכד. סבא, בוא נלך לסמינר. כבר קראו לנו כאלה מקרים.
בא עם הנכה, יעני לסוף שבוע במלון, פתאום חטף את הבומבה של החיים שלו הזקן, חזר בתשובה, תחיל להניח תפילין, שומר שבת. מה עושים עם אחד כזה? 70 שנה עשה עבירות. אפילו רשע כל ימיו ועשה תשובה באחרונה, מה זה באחרונה? בשנים האחרונות לחייו. אין מזכירים לו שם רשעו. לא זוכר שהיית מלווה בריבית, זוכר שהיית מארגן אירועים בשבת, זוכר שהיית, היה לך מסעדה מאכילה בשר חזיר, אסור להגיד לו את זה. זה בן אדם חדש, הוא בעל תשובה. שנאמר, ורשעת הרשע לא ייכשל בה ביום שובו מרשעו. מה שהיה היה, הוא חזר בתשובה, זה דף חדש, בן אדם חדש. ועצמו של יום הכיפורים מחפר לשווים. יום הכיפורים עצמו, אם עשית תשובה, היום עצמו עוזר למחוק הרבה מהעבירות. וזה עוד שלושה שבועות כמעט. זהו. שנאמר, כי ביום הזה יחפר עליכם. ואף על פי שהתשובה מחפרת על הכל, אפילו רצחת אנשים, אפילו חיללת שבת, אפילו היית עובד עבודה זרה, אפילו היית היטלר, 6 מיליון רצחת, 30 מיליון רצחת. אפשר לחזור בתשובה? כן. ראיה ממי? נבוזרדן. נבוזרדן היה שר צבא בבל, רצח 20 מיליון איש, התגייר בסוף, חזר בתשובה. בא לישיבה. דם, נערות של דם ברחובות ממנו. רצח לא פחות מהיטלר. ומה? התגייר וחזר בתשובה. אז אתם ודאי, ודאי, קל וחומר שיכולים לחזור בתשובה הרבה יותר בקלות, כן? ממשיך הרמב״ם ואומר, יש עבירות שהן מתחפרות בשעתן, בקלות יחסית, ביום. יש עבירות שהן מתחפרות אלא לאחר זמן, תלוי מה גודל העבירה. כיצד? עבר אדם על מצוות עשה שאין בה קראת, לא הניח תפילין. צריך להניח תפילין, זה לא קראת, אז זה מצוות עשה, להניח תפילין. או לשים ציציות בבגד שיש בו 4 כנפות, מה שנקרא ציצית, כן, תלית. ועשה תשובה, אינו זז משם עד שמוכלים לו מיד. זאת אומרת, ביום שהנחת תפילין והתחרטת על השנים שלא הנחת, מיד נמחל לך. יפה, זה יחסית קל. עבר על מצוות לא תעשה. אוכל חזיר, אוכל תולעים, אוכל שרימפס, אוכל חלב ובשר. מדבר לשון הרע, כל מיני דברים כאלה, זה נקרא איסורים מהתורה, לאו. עשה, עבר על מצוות לא תעשה שאין בהם קראת ולא מוות בבית דין, ועשה תשובה, תשובה תולה, זה עכשיו עומד תלוי, ויום הכיפורים מחפר. אכלת חזיר, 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 עכשיו אנחנו חודש לפני יום הכיפורים. חזרת בתשובה היום. אמרת, זהו, אני לא נוגע יותר באוכל לא קשה. מהיום ועלה רק בדץ. ובאמת, מאחר, רק בדץ, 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 ואתה מתחרד ומתפלל, מבקש סליחה. הגיע יום כיפור, עד יום כיפור זה עוד לא יצא לך מהתיק בשמיים. יום כיפור עבר, זה כמו סמרטוט, ניקה את הכל. ניקה את האיסורים שלא תעשה, שאין בהם עונש מוות, ואין בהם קראת. כגון מה שנתתי לכם דוגמה. טוב. דבר נוסף, שנאמר ביום הזה יחפר עליכם וכו'. טוב, עבר על קריטות, 36 עבירות בתורה יש עליהם עונש קראת, שבת, עבודה זרה, אכילת חמץ ופסח, איך קוראים לזה, גילוי עריות, הומוסקסואל, יחסים עם בעלי חיים, כל מיני דברים כאלה, זה עונשים הכי חמורים שיש, זה לא רק מוות ברוב המקרים, זה גם קראת לנשמה. עבר על קריטות ומיטות בדין, סקילה, שרפה, הרג וחנק, זה 4 מיטות בדין, ועשה תשובה, תשובה ויום הכיפורים תולים, התחרט, התבייש, הפסיק עם העבירה, מתפלל כל יום, עושה וידועים, אשמנו, בגדנו בבית כנסת, יום כיפור עבר, עוד לא נמחל. למה? תשובה ויום הכיפורים תולים, הכוונה זה עוד תלוי באוויר, עוד לא נסגר, וייסורים הבאים עליו גומרים לו את החפרה.
אתה מקבל איסורים, מכות, צרות, בית סוהר, לא יודע מה, איבדת כספים, הילד שלך אוכל לך את הלב, גירושין, ממשלה, מס הכנסה, שותף רחל לך את הביזנס. חסר איסורים, מחלות, צרות, קורונה, זה נקרא איסורים ביוד. על החילולי שבת לא מספיק תשובה ויום כיפור, אלא צריך לקבל סבל. כמה שיותר שנים תחללו שבת, ככה תחטפו מכות יותר כואבות וחזקות שתחזרו בתשובה. ואם לא תחזרו, איבדתם את הנצח נצחים שלכם. אז כמובן שעדיף לקבל איסורים פה לכמה שנים ולגמור עם זה. אבל למה לחכות עכשיו עוד כמה שנים ולקבל ים של איסורים? עכשיו אתם צעירים, מה אתם? אפילו אין לכם 20 רובכם פה. אז עכשיו, עכשיו תפסיק מיד לחלל שבת. כל שבת יש לה מחיר נוראי. מה זה, צחוק? ולעולם אין מתחפר לו חפרה גמורה עד שיבואו עליו איסורים. אבל יש דרך למנוע את האיסורים. תן הרבה צדקה, אתה עובד הרי קשה בשביל הכסף. אתה עכשיו נותן את זה לישיבות, להחזרה בתשובה, לחלק דיסקים לחילונים. ותלמד הרבה תורה, במיוחד גמרא, שזה שובר את הראש. תבוא מוקדם לבית כנסת, אל תבוא ב9, תבוא ב6, 6:30, 7, תלוי בזמנים. תבוא מוקדם. כמה שאתה יותר מוקדם זה יותר איסורים. אתה קם יותר, אתה עייף יותר, קשה לך לצאת מהמיטה בחורף. האיסורים האלה שבמצוות ימחקו לך את המחלות ואת כל שאר הצרות. כי איזה איסורים תקבל אתה מחליט. אם תשקיע בתורה, בעמל התורה ובחסדים וכל מיני דברים למה שהשם אוהב, הוא לא ייתן לך פעמיים איסורים. גם איסורים של אלימות, גם לקום מוקדם בבוקר, וגם ייתן לך סרטן, אז ושלום. זה במקום זה יבוא. למה שיתן? הרי כל המטרה של האיסורים זה לחפר על האבונות, ואם אתה מביא על עצמך איסורים של לימוד תורה, ושל ללכת לחלק אוכל לעניים, ושל לארגן שיעורי תורה, ואנשים מבלבלים לך את המוח, ולנקות את הבית כנסת אחרי שכולם הולכים, אז למה שהשם יביא לך עוד איסורים? אתה כבר קיבלת איסורים, אתה משקיע. אז יש דרך להתפטר מהאיסורים. ובמה דברים אמורים שלא חילל את השם? שלא עשית בושות בפומבי. אבל המחלל שם שמיים, מחלל את השם, אף על פי שעשה תשובה, והגיע יום הכיפורים, והוא עומד בתשובתו, ובאו עליו איסורים, ים של צרות יש לך, ים, שמו אותך הנאצים 3 שנים באושוויץ, לא עלינו הרגו לך את כל המשפחה ואת הילדים, לקחו לך את הבתים שהיה לך, לקחו לך את העסקים שהיה לך, בועטים בך יום ולילה, מאכילים אותך לחם יבש וקף מרק ביום, חרב עליך עולמך, לא מחקת חילול השם אחד אפילו. זוכרים עם השוקולד? לקחת, הכנסת בכיס וראה אותך איזה חילוני ואומר, תראה את הדתי הזה גונב שוקולד. אפילו שזה טעות, אתה לא גנבת כלום, אבל עשית חילול השם. 3 שנים באושוויץ, איסורי מוות, חרב עליך כל העולמות שלך, לא מחקת חילול השם אחד. מואמבה מפורש. אף על פי שעשה תשובה והגיע יום הכיפורים והוא עומד בתשובתו, כוונה לא אחד שעולה ויורד, הוא רציני, והוא עומד בתשובתו, ובאו עליו איסורים, אין מתחפר לו חפרה גמורה עד שימות. יגיע יום המוות, כל הדברים הטובים שעשית ייכנסו לאפקט. עכשיו הקדוש ברוך הוא ימחק לך את חילולי השם מהתיק. אל התשובה ויום הכיפורים ואיסורים שלושתם תולים ומיתה מכפרת. שנאמר, יש על זה פסוק, על כל דבר יש פסוק, מה הרמב״ם לא יושב וממציא דברים, כן? שנאמר, ונגלה באוזני השם צבאות, אם יכופר העוון הזה לכם עד תמותון. במילים אחרות אני נשבע לכם שהעוון הזה לא ימחק לכם עד היום שבו תמותו, ומדובר שם על חילול השם. עכשיו, מה זה תשובה גמורה? מה זה תשובה גמורה? שימו לב טוב. שבא לידו דבר שעבר בו, דבר שאתה רגיל לעשות אותו קבוע, הפסקת, ועכשיו העמידו אותך בניסיון על זה. היה לך חברה,
באת לדרשה, דרשן זעזע אותך, זה איסורי כרת, זה לא צחוק. חברה שלך לא הולכת למקווה, היא לא נשואה. כל פעם שאתה איתה זה עונש כרת לך ולה. זה דבר נוראי. אז הבנת שאסור, אמרת לה, אין מה לעשות, עם כל אהבתי אלייך, אני לא רוצה להכיס את השם ולהרוס את עצמי בעולם הבא לנצח נצחים. גם לא אופר אלייך. בואי ניפרד. שלושה חודשים אתה מחזיק מעמד, בא לשיעורי תורה, אפילו נכנסת לישיבה, באת לשבת הביתה, הנה היא הופיעה, הופיעה מהר פרן. אה, מוישה, מה נשמע? וואת, געגעתי אליך, איפה היית? היצר הרע בוער בך. שלושה חודשים, אתה געגעת אליך, היו לך לילות שלא נרדמת. ויתרתי, היצר הרע לא יעזוב אותך, מה חשבת? ויתרתי, על מה ויתרתי, וזה, מה, מו, מה, עוד פעם נפלה עליך. ואתה לא נוגע בה. השם מברך אותך, שגם את תחזרי בתשובה, וברחת מהר. בעניין הזה של עריות, תיקנת. אני אקרא לכם את זה ברמב"ם. בא לידו דבר שעבר בו, ואפשר בידו לעשותו, הוא פרש ולא עשה מפני התשובה. לא מהירה ולא מכישלון כוח, לא בגלל שעכשיו אתה חולה, לא מסוגל לעשות את העבירה, או אין לך את הכסף, אתה אנוס. אתה רוצה עכשיו ללכת לדיסקוטק בשבת, אבל אין לך את ה-200 שקל. נתקעת בבית, זה לא נקרא בעד תשובה. כי אם תיתן לו 200 שקל, הוא ירוץ בשבת לדיסקוטק. הבנתם? או שחלילה נהיית כבר זקן ואתה כבר אימפוטנט, אז אתה כבר לא יכול לעשות עבורות עם בחורות. זה לא נקרא תשובה. כי אם היית יכול להחזיר את המצב הרפואי שלך למה שהיה, בטח שהיית הולך לעשות עבירות. תשובה זה הכוונה, אני יכול לעשות את העבירה ולא עושה כי השם אמר. זה נקרא בעל תשובה. ובא לך הניסיון, הוא פרש ולא עבר. הרי זה בעל תשובה גמורה. הכוונה בנושא הזה. אם אתה נגמלת מהבחורות, זה לא אומר שאתה בעל תשובה בשבת. יכול להיות שאתה עוד בחלל שבת, מה השם בשבת. אם נהיית שומר שבת, אז בשבת עשית תשובה. אבל זה לא אומר שאתה בעל תשובה בגילוי העריות. אם עשית תשובה בשבת וגילוי העריות, אבל אתה עדיין לא מקפיד בכשרות, אז בכשרות עוד לא עשית תשובה. תשובה זה אלפי תשובות. תשובה על לשון הרע, תשובה על לימוד תורה, תשובה על חוסר לימוד תורה, תשובה על שבת, תשובה על כל מה שצריך. אין דבר כזה תשובה אחת על הכל. כל דבר ודבר זה תשובה. ומהי התשובה? שיעזוב החוטא את החטא ויסירנה ממחשבתו ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד. שנאמר יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו. לא מספיק רק לעזוב את המעשים אלא את המחשבות. אל תחשוב על החברות שהיו לך. גם שעושים וידוי זה מאוד מצוי. לא שמים לזה לב. אשמנו, בגדנו, גזלנו, בסדר, אשמנו, בגדנו, גזלנו, זה לא נורא. דיברנו דופי לשון הרע, בסדר, מגיע לניאפנו. מה זה ניאפנו? הלכנו עם נשים. ניאפנו באמת, זה עיקר העניין, זה ללכת עם אישה נשואה, זה ניאוף, זה עונש מוות, לא ולא. עכשיו נגיד שהוא עשה כזה עוון, הוא מגיע לניאפנו, הוא מתחיל לחשוב. על אותה בחורה ועל העבירות, פתאום הוא שוכח, מתחיל להפליג בדמיון שלו על כל העבירות שעשה איתה. בשביל זה נתנו לך וידוי, להתחיל עכשיו לפנטז על הימים שהיית עושה עבירות? מה פתאום? צריך מהר, במהירות. כל דבר שאתה יודע שיביא אותך לאירורים אסורים, מהר תדלג עליו. בגדנו, אתה יכול לחשוב, אני בוגד בהשם, באופן כללי. דיברנו דופי, ולשון הרע, נכון, אני מדבר לשון הרע, השם תעזור שאני אפסיק. כשאתה מגיע לדברים שעוררו אותך לחשוב על דברים לא צנועים, מהר, תדלג עליהם מהר. אל תתעכב בזה יותר מדי. אם אתה היית עובד עבודה זרה ביפן, בסין, משתחווה לכל מפסלים, שעכשיו אתה אומר, עבדנו עבודה זרה, מתחיל לחשוב לו על בודה. מה אתה חושב על דמויות של עבודה זרה? מהר, תדלג על זה מהר. עבדנו עבודה זרה ותעבור הלאה. הבנתם? שנאמר, הוא מודה ועוזב ירוחם, וחייבים להתוודות בשפתו, דילגתי קצת. עד שיעיד עליו, יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא. עכשיו איך הוא יודע, הוא עם החטא הזה גמר. זהו. היה לו כבר כמה ניסיונות.
כן? עכשיו בואו נראה מה היה, ובזה נסיים גם. בואו נראה מה השם מצפה מכל אחד מכם פה עכשיו. עכשיו, הלילה, עוד הלילה. שמעו טוב. מדרכי התשובה להיות השב צועק לפני השם. מי שחוזר בתשובה צריך לצעוק לקדוש ברוך הוא מענקי ליבו. זה מה שאמרתי לכם. לא צריך לצעוק בצעקות. הכוונה, דברים היוצאים מן הלב. לפני שאתה נרדם, דבר עם השם בדמעות. בלב נשבר. תעזור לי, אני אבוד. תעזור לי, אני שקעתי עמוק בתאווה, בעבירות, בגזל, בניאוף, בעריות, בשבת, כל העבירות שאדם עושה. תעזור, להיות עכשיו צועק תמיד לפני השם, בבכי ובתחנונים. בכי ותחנונים, לא לב של אבן. הוא מתרחק הרבה מן הדבר שחטא בו. שומר על העיניים, הוא מסתכל על בחורות, למה? יודע, עוד פעם הוא ייפול בזה. עד שהוא יתחתן, אני שומר על העיניים, כן? נהיה ענב, שפל רוח, עובד, מתפטר מהגאווה שלו. שומעים? מוריד את האגו שלו, מוריד את הכעס, את העצלנות, את האנוכיות, את הקנאה, רדיפת כבוד. שומעים? מבקש סליחה מכל החברים שפגע בהם, מחזיר כספים שהוא גנב. כן? זה לא פשוט לעשות תשובה. מה חשבתם? זה בדיחה? מה חשבתם, רבותיי? קצת תרשו לי לדלג. קצת תרשו לי לדלג. אני רוצה להגיע למשהו אחד. צריך להרבות הרבה בצדקה ומעשים טובים. במיוחד בחודש אלול ובין ראש השנה ליום כיפור, שזה עשרת ימי תשובה. שומעים? יש פה עכשיו פרק שלם שמסביר מה זה אפיקורסים ומינים ואלה שאין להם חלק עולם הבא. זה אולי אני אדבר על זה בדרשה אחרת בנסיעה הזאת פה לארץ. ו... אסור לפרוש מהציבור, הציבור עושים סליחות, הציבור באים להתפלל, אל תברח מהציבור, תהיה איתם, תשתתף איתם במצוות, כן? ויש כאן רשימה של 24 דברים שמעכבים את התשובה. גם זה צריך שיעור בפני עצמו לעשות על זה. אין לנו עכשיו לזה את הזמן, זה צריך לפחות שעתיים רק לפרק הזה. אבל יש דבר אחד שצריכים לדעת אותו, ככה כתוב, שיש עבירות שנועלים בפני היהודי את דרכי התשובה. כל עוד אתה עושה אותם, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך לחזור בתשובה. סוגרים בפניך את דלתות התשובה, לא עלינו, לא עליכם, איזה דבר נורא זה. בא להיכנס, השם אומר לו, תשאר בחוץ חביבי. לא רוצה את התשובה שלך. לא רוצה. למה? זו רשימה שלמה, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה. אמרתי לכם, אנחנו נשאר פה עד הבוקר. אבל זה צריכים לדעת, שמעו טוב. רשות כל אדם נתונה לו. אם רצה לעטות את עצמו לדרך הטובה ולהיות צדיק, הרשות בידו. אף אחד לא מושך אותך לצד של הרע. וגם אף אחד לא מושך אותך לצד של הטוב. הכל בבחירה שלך, 100% בידך. אם רצה לעטות עצמו לדרך רעה ולהיות רשע, הרשות בידו. רוצה להיות משה רבנו? תהיה. רוצה להיות בבסלי? תהיה. רוצה להיות רשעים? רוצה להיות תומי לפיד? תהיה. זה תלוי בך. מי אתה רוצה להיות? הוא שכתוב בתורה, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע. כלומר, האדם הוא מין מיוחד בפני עצמו, אין מין שני דומה לו. זה לא בעלי חיים שהם כמו רובוטים. אלא האדם בוחר ועושה הכל בעצמו, אם להיות צדיק או רשע. שנאמר הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ואין האל גוזר על האדם אם להיות צדיק או רשע. למה אתה מחלל שבת? ככה השם רצה. מה פתאום? השם מאוד מאוד כואב לו על זה, שאתה מורד בו. מה פתאום השם רצה? אבא רוצה שהבן שלו ימרוד בו? אבא נהנה לתת עונש לבן שלו?
הוא נותן שאין ברירה. אבל הוא היה מעדיף שהבן לא יעשה עבירות, כדי שייתן לו פרס, לא עונש. מה פתאום ככה השם רצה? לפיכך דנים את האדם לפי מעשיו. זה לא בהמות. בהמות זה לא משנה, כבר הגורל שלהם ידוע מראש. זה לא תלוי במעשים שלהם, כן? ואין שום כוח שהקדוש ברוך הוא גוזר או מושך אותך לשום אחד מהצדדים. שומעים? יש חטאים, רבותיי, שהערך שלהם הוא כמו אלפים של חטאים אחרים. כגון חילול שבת. יש חטאים קטנים יותר, יש חטאים גדולים. יש מצוות גדולות מאוד, ויש מצוות קטנות. לפעמים חטא אחד שקול כמו אלף. לפעמים מצווה אחת שקולה כמו אלף. צריכים לדעת את זה. לא כל המצוות זה אותו דבר, מבחינת ערך של שכר ועונש. שומעים? גדולה תשובה שמקרבת את האדם לשכינה, שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. כן? אם תשוב ישראל נאום השם אליי תשוב. תחזור בתשובה. התשובה מקרבת את הרחוקים. לזה הגעתי. ובזה סיימנו. התשובה מקרבת את הרחוקים. עכשיו אתה רחוק מהשם, אבל זה לא סוף העולם, כל עוד אתה חי. אני קורא לכם מילה במילה, שלא תגידו שאני אמרתי. זה הרמב״ם כותב את זה, זה מובן מהגמרא שלקחו את זה מהר סיני. וכל פעם שאתם שומעים דרשן שאומר אחרת, תתרחקו ממנו. אל תקשיבו לו יותר. אסור לשמוע לסלפנים. מי שמשנה את התורה ואומר לאנשים דברים שנחמד להם לשמוע, תתרחקו ממנו, כי אדם כזה דומה לרופא שנותן לך את התרופה הלא נכונה. אתה רוצה כזה רופא? רק דרשנים שאומרים מה שכתוב 100%, לא מסלפים. לא באים לאחד שהוא הומוסקסואל מחלל שבת ואומרים לו השם אוהב אותך. זה רמאות, זה שקר, זה לא נכון. לא באים לאחד שמחלל שבת ואומרים לו השם אוהב אותך. אין אדם שהשם כועס עליו יותר ממחלל שבת. אסור להגיד לו השם אוהב אותך. מה פתאום? השם מתאהב אותך. השם שונא אותך, משקץ אותך. איפה זה כתוב? אני לא מדבר בלי קבלות. הנה אני אקרא לכם. תשמעו טוב שלא תגידו אני אמרתי. התשובה מקרבת את הרחוקים. אמש, אתמול, אמש, היה סנוי, כוונה סנוי, שונא אותו השם, לפני המקום. מי זה המקום? הקדוש ברוך הוא. משוקץ, מת מרוחק, תועבה, תועבה. אתם יודעים מה זה תועבה? צועה על הרצפה, זה תועבה. גועל נפש. זה רמב״ם הקדוש, זה לא אני, שלא תגידו אני ממציא דברים, כן? היום, עכשיו שחזר בתשובה, היום הוא אהוב, אתמול היית משוקץ, יום שישי, עוד היית משוקץ כי את השבת האחרונה חיללת. היית תועבה בעיני השם, הוא לא יכל להסתכל על הפרצוף שלך. והנה, באת לדרשה בבאר יעקב, יום שלישי בלילה, קיבלת פצצה לפנים, זיזהו לך את המאיים, אמרת באמצע הדרשה, אני עם חילולי שבת גמרתי. איך לא ידעתי את כל זה? ומיד קיבלת את עצמך לשמור שבת. באותה שנייה, עברת ממצב של סנוי, מתואב, משוקץ ומרוחק, למצב, היום הוא אהוב, ונחמד, וקרוב, וידיד. נהיית סחבק של הקדוש ברוך הוא. ידיד. מי זכה להגיד, אני ידיד של השם? עזוב, אני יכול להגיד כמה שאני רוצה שאני ידיד של השם. השאלה מה הוא אומר? אם הוא אומר שאני ידיד שלו, יש שמחה יותר גדולה מזאת? תאר לך שהשם היה עורד עכשיו, אומר זה משה הזה, הוא ידיד שלי. איזה שמחה, הוא היה רץ ברחובות, עושה נסיבות. נכון או לא? וכן, כן אתה מוצא שבלשון הקודש ברוך הוא מרחק את החוטאים ומקרב בה את השווים בין יחיד ובין רבים.
שנאמר, והיה במקום אשר יאמר להם, לא עמי אתם, יאמר להם בני אל חי. זאת אומרת, באותו מקום שאמרתי לכם, אתם לא העם שלי, אתם לא בנים שלי יותר, באותו מקום אני אגיד לכם, בני אל חי אתם. תעלו איך אתם מתנהגים. כשאתה מורד בי ומחלל שבת, אתה לא בן שלי, אתה לא כלום. כשחזרת אליי, איך אומרים, פתחתי ידיים וקיבלתי אותך בזרועות פתוחות. רבותיי, אמרתי לכם פה דברים מילה במילה. זה פרק שביעי ברמב״ם, הלכות תשובה. תזכרו, אם מישהו אומר לכם, מי אמר לך כזה דבר? זה לא נכון, השם אוהב את כולם. תזכרו את המקור, אל תשכחו אותו. רמב״ם, הלכות תשובה, פרק שביעי, הלכה זין. 7-7, תזכרו, זה מספר קדוש. 7-7. הלכות תשובה, רמב״ם, 7-7. ותראה לו לאותו נוכל, למה אתה אומר שהשם אוהב אותי? אתה משקר, אתה מכניס אותי לתרדמת. תגיד לי את האמת, אל תפחד. תגיד לי שהשם לא סובל אותי, מנה שאני מחלל שבת. תגיד לי את האמת. אם לא תגיד לי את האמת, אני בחיים לא אשתנה. אם אתה בא ואומר לי, המלך אוהב אותך, אז אני במצב טוב עם המלך. אני לא צריך להביא לו מתנות ולבקש סליחה וכלום. אם אתה בא ואומר לי, המלך כועס עליך, אני בלחץ. איך אני מתקן? נכון או לא? אמת או לא? יש כאן מישהו שלא מסכים עם מילה שאמרתי פה, שירים את היד ויגיד על מה. אין בעיה, זכותכם. הכל ברור? עכשיו אני שואל פעם שנייה, יש כאן מישהו שיחלל את השבת הבאה? לא, תהיו אמיתיים, כמו שהייתם קודם. אין לנו עניין אישי, אני לא בא לשפוט אתכם. אני לא שופט אתכם. אני מבין את הניסיון, מבין. יש כאן מישהו שיחלל את השבת הבאה. ואם כן, שיסביר למה. כן, למה? תסביר לי למה. קשה? קשה גם לעבוד. למה אתה עובד? תגיד, אני אשאל לך שאלה. אתה ראית את הסרט שלי תורה ומדע? אז למה אתה מחכה? זה חור בהשכלה. אז אני אגיד לך מה. יש כאן בחוץ בחור יקר בשם שחר. הוא בא עד לכאן עם דוכן ספרים שלי. יש לי ספר מיוחד לאנשים כמוך, שהם לא בטוחים, קצת מאמינים, קצת לא מאמינים, או בכלל לא מאמינים, אפילו שמאמינים בבורא עולם לא בטוחים עם התורה ממנו, ואפילו אם הם בטוחים עם התורה ממנו, הם אומרים אולי הרבנים מגזימים. הספר הזה הוא אוצר. כל מי שקורא אותו, אין לו יותר בעיות, לא באמונה, לא בידיעה, לא בהבנה, הכל תבין. בנציאה מפה, שחר, אבל לא מספיק שתקנו לעצמכם, מאוד בזול. לא מספיק שתקנו רק לעצמכם. מכספי מעשר תקנו לכל מי שאתם מכירים. שכן, חבר, אח, אבא. אני מוכן גם לכתוב לכם הקדשות בו, אבל זה חובה עכשיו, שבועיים לפני יום הדין. זה ספר, קודם כל הוא מביא הוכחות בהתחלה לתורה, איך יודעים שהתורה היא מבורא עולם, שאדם בשר ואדם לעולם לא יכולה לכתוב את התורה. דבר שני, זה מעיד גם שגם התורה שבעל פה היא כולה מבורא עולם, יש שם דברים שאדם לא יכול היה לדעת אותם. עכשיו שאתה מבין שהתורה היא מבורא עולם, ב-100%, לא ב-99%, ב-100%. עכשיו אני נכנס איתך, מה תכלית החיים? של מה בורא עולם שם אותך פה? מה זה כל הניסיונות האלה? למה צדיקים סובלים? למה רשעים חוגגים? מה הולך פה בעולם? למה יש מחלות? מה זה עולם הבא? מה זה תשובה? מה... ודאי, מידות, תיקון... אין דבר שהספר לא מדבר עליו. הוא חיסה את כל מה שיהודי צריך לדעת. לא רק זה, גם אפילו תיקח דתי מלידה, יקרא את הספר הזה, זה הופך לו את כל החיים. בגלל שיש הרבה דתיים שהם דתיים מאמונה. אבא שלי הדתי, סבא שלי הדתי, אז כולנו דתיים. הכל עניין, פה זה כבר לא אמונה, אחרי שאתה קורא את הספר הזה, זה ידיעה. אתם מבינים מה ההבדל בין אמונה לידיעה, נכון? אני אגיד לכם מה ההבדל. אם אני מביא לכם עכשיו 100 כוסות מים ושם באחד מהם רעל, קטלני ומערבב אותם, אומר לך תשתה. עכשיו אתה מרים את המים ואתה פוחד לשתות, כי אתה מאמין שאולי יש בו רעל, נכון? מה הסיכוי שיש רעל בכוס הזאת? אחוז. אחד ממאה, נכון? אחוז אחד.
אני אומר לך למה? אה? לא, אני אומר שחצי אחוז סיכוי שיש פה רעל. אולי עובדים עליך, הנה בחור פיקח. אולי הרעל הזה שטפטפתי בפנים היה סתם מיץ לימון. זה נראה רעל, אבל זה לא רעל. בוא נגיד שאני לא נוחל, ושמתי לכם באמת רעל באחד הכוסות. ושלושה ימים לא שתיתם, והרבבתי לכם עכשיו את המים, ואתם צריכים לשתות, אתם צמאים מאוד, יש לכם סחרחורת, אתה מרים את הכוס, ואתה אומר, ברוך אתה, כן, ומברך, ואתה בא לשתות, ופתאום נזכרת שיש בזה רעל. תשתה או לא? מי שחכם לא חושב שישתה. אבל כמה סיכוי יש שיש פה רעל? אחוז. אחוז. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. בואו תראו איך אני בשנייה מוכיח לכם שכולכם בלופרים. בלופים. הכל בלוף. אתם מסכימים איתי, כולל אתה והוא, שיש יותר מאחוז אחד סיכוי שהתורה זה מבורא עולם, נכון? זה אתם מסכימים. 10%, 20%, 80%, בסדר. ספק יש לכם, אני מכבד את זה, אבל אני ודאי יודע שלפחות 20% סיכוי שהתורה היא מבורא עולם, אתם מאמינים. לפחות. אז תגידו לי בבקשה, אם על אחוז אחד סיכון שיש רעל בקוס, לא תשתו על אחוז אחד, איך זה עם 20% סיכוי שהתורה היא אמת, אתם מעיזים לחלל שבת שכתוב שם מוות בסקילה וקראת לעד ולעולמי עולמים? איך? איך אתם לא רועדים? אני יודע שאני חלש יותר ממה שאפילו הייתי פעם באמונה שלי, בגלל זה אני עדיין לא שומר את השבת, אבל אני יודע שאני כן שומר. אז השבת, עכשיו, לפני יום הדין, יא חביבי, נשארו עוד שתי שבתות להציל את השנה. זה מה שאני יודע עם עצמי, ככה זה. ברור לי שהתוכנית שלכם באיזשהו שלב לשמור שבת, אבל עכשיו זה זמן קריטי. אם היינו עכשיו אמצע השנה, ראש השנה זה עוד שבועיים, הולכים לדון אתכם בעוד שבועיים. איך ידונו אתכם בזמן שאתם מחללים שבת, ואיך ידונו אתכם בזמן שאתם שומרים שבת? זה לגמרי דין אחר. לא שומע. בשבת אך ורק שומרים? לא הבנתי, מה אתה אומר? בשבת אך ורק שומרים. ודאי, זה מה שאני אומר, נו. יש עוד שאלות פה, רבותיי? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אין פה רעל, אני מקווה. יש לי שאלה. קידוש השם, לא יכול לפתור את הבעיה של קידוש השם? יש כזו דעה. אני לא ראיתי למקור, שאומרים תלמידי חכמים למיניהם, שכמה שתרבה בקידוש השם, זה ימחק את החילול השם. זה הגיוני מאוד, זה מידה כנגד מידה, אבל זה לא כתוב בהלכה. בהלכה ראית מה קראתי לך, מה הרמב״ם אומר. הרמב״ם לא ידע שמי שיעשה הרבה קידוש השם, זה ימחק לו את החילול השם? כנראה שלא. ודאי שזה יעזור בדין. זה ודאי שזה יציל את האדם מבעיות אחרות, שעכשיו הוא עושה הפוך. הוא מקדש שם שמיים ברבים, זה ברור שזה יעזור, זה אין ספק. אבל האם זה ימחק לגמרי את החילולי השם מהתיק שלך? פה כתוב מפורש, עד יום המוות לא ימחק. לא ימחק. זה מה שכתוב. מה שכתוב אפשר לזוז ממה שכתוב. תאמין לי שאין דבר שהם שמח אותי יותר מלהגיד לך כן. בוודאות. כי עד רבה אני נותן לכם יותר תקווה, בואו נעשה הרבה קידוש השם ונמחק את זה. זה נמחק בגלל שאסור למחוק את שם השם, גם בשם. הברקה מעניינת. שמעתי. יש עוד שאלות או לא? כן. בלבולי מוח. אין מה לסיים, עזוב, לא בא לי עכשיו שהאוזניים שלי יקבלו חלחלה. כן. יש לי שאלה פשוט בעניין. ולא משנה אם הוא חילוני וכולי, הוא צדיק. הוא צדיק כי הוא משרת בצבא. ממש צדיק. חלל שבת, אוכל שרימפס, אומו, כל היום לשון הרע, כל היום גונב מאנשים, צדיק. כל המשפחה שלו צדיקים. נו. ממש אומרים את זה.
ועוד כל מיני דברים שהרב מדבר עליהם. אני לא מאמין שיש גדולי תורה שיגידו כזה דבר. אולי הם יגידו שהוא עושה מצווה. גם על זה יש עוררים. הרבה גדולי תורה יגידו שזה עבירה לשרת בצבא. אבל אני לא אומר שזה עבירה. אני אומר, אולי יש כאלה שסוברים שיש פה מצווה. להגיד שהוא צדיק זה גובל על שערוריה. איך אפשר להגיד על אדם כזה צדיק? הוא מחלל שבת, מה זה שאני? בכל אופן הם אומרים את זה. השאלה שלי היא אחת ביחידה. הוא אומר, תשמע, יש לנו על הוא עולה לשמיים אחרי 120, הוא אומר, תשמע, הרב הזה והרב הזה והרב הזה, הגדולים שלהם, אני אגיד לך משהו, אתה יודע, היו עד היום מאות סיאנסים של חיילים שנהרגו במלחמה ובצבא, אתה יודע את זה? היוטיוב מלא בסיאנסים כאלה. למשל, יש את הרב רמי לוי, הוא היה קיבוצניק בשומר הצעיר, אתה מכיר אותו? היום הוא דרשן. הוא עשה לפני 20 שנה קלטת הסיאנס הגדול. הוא היה ביחידה של 13 חיילים, הוא ועוד 12, פלוגה קטנה, קרבים, היה מלחמת לבנון אז. חייל אחד מהחבר'ה שלהם נהרג בתאונת אימונים ברמת הגולן, עלה על מוקש והתפוצץ. עשו סיאנס לחייל הזה, הביאו אותו בסיאנס, בהנשמה שלו. זה היה שנתיים לפני פרוץ מלחמת לבנון, שנתיים בדיוק. איזה שנה היה מלחמת לבנון, אתם זוכרים? מתי זה התחיל? שלום הגליל, אה? הראשונה. איך? 82. אז פה מדובר, אז כבר 30 שנה, שנת 80. טוב, עשו את הסיאנס המפורסם, יש קלטת על זה. הביאו את הרוח של החייל הזה, והכוס התחילה לזוז, שמו נרות, והכוס מתחילה לזוז על האותיות. התחילו לשאול אותו כל מיני שאלות, והוא אמר להם, בקרוב כולכם תצטרפו אליי פה. כולכם עומדת לפרוץ מלחמה וכולכם תמותו במלחמה. ככה הוא אמר להם. שאלו אותו, איפה אתה? אמר להם שבמקום נורא והיום. אמרו לו, איך? אבל היית חייל. למה אתה במקום נורא? אומרים שחיילים מגנים על המולדת וזה. אז הוא ענה, כי חיללתי שבת. חד וחלק. כל החיילים שהביאו אותם בסיאנס עד היום, שהיום חללי שבת, כולם אמרו שהם סובלים, וכולם אמרו גם למה, קיללנו שבת. כולם, תסתכל, כל הסיאנסים שעשו. אין שום דבר שיציל את האדם מחילול שבת, כלום. למה? כי כתוב פסוק בתורה, ונכרתה הנפש ההיא מהמאה מבלי יוצא מן הכלל. דבר היחיד שמציל אותך מחילול שבת, אם זה היה פיקוח נפש. אם זה פיקוח נפש, אז גם לחייל מותר לחלל שבת. אבל אם זה לא פיקוח נפש, אין לו שום יותר בבסיס לחלל שבת. בקיצור, פרצה מלחמת לבנון. רמי לוי ועוד 12 חיילים נמצאים בערים של לבנון, ביערות, בקרבות עם החיזבאללה, עם החשימן והלבנונים שם. בום! חייל מספר אחד חטף כדור לראש, מת. חייל מספר 2, בום, עלה על מוקש, פוצץ. חייל מספר 3, רימון בפרצוף, פוצץ. עוד כמה חיילים קיבלו צרור. כל כמה דקות ושעה חולפת ועוד שעה בלב, in the middle of nowhere, במקום שאין שם דין ואין דיין, אתה לבד ביערות של לבנון, והם יודעים, הם מכירים שם את המקומות, הם חיים שם. אחד אחרי השני נפל ומת. כולם מתו. נשאר רמי לוי הקיבוצניק מהקיבוץ הצעיר שאוכלים, הוא סיפר, אוכלים מצות עם לחם ביחד בפסח, בקיבוץ, לחם על השולחן. זה היה הרמה הרוחנית שלו. עכשיו הוא כבר מבין שהחייל אמר בסיאנס שגם הוא חלק מהקורבנות. הוא יודע שכל רגע יגיע המוות שלו. תחשבו איזו הרגשה נוראית. אתה בלב לבנון, מי יודע אם ימצאו את הגופה שלך בכלל. קופץ עליו מהעץ, מחבל עם, עם סכין ענקית. הלו אכבר, קפץ עליו, רמי לוי, היה לו רובה. אבל מהנפילה, הרובה הסתובב והלך מאחרי הגב. אתם מכירים את זה שזה קורה לחיילים? שהרובה ככה הסתובב במקום כמה פעמים, חונק אותך והוא הולך אחורה. עכשיו אתה צריך לקחת את הרובה, להעביר אותו קדימה, לשחרר את הרצועה, כי הוא צמוד לך לחזה. לסובב אותו כמה פעמים כדי שתוכל לראות.
בעיה, זה ייקח כמה שניות, ועכשיו המחבל הזה עם הסכין, ואתה מחזיק לו את היד. כמה דקות, מאבק, מי ירצח את מי? הוא אומר, אני מה לי ולהשם, אני גדלתי בכיבור, אני לא יודע בכלל מאיפה זה בא לי, צעקתי בבעלה, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, לא יודע מה קרה, המחבל הזה החליק, נפל, הספקתי לסובב את הנשק, לתת לו צרור, וניצלתי. ככה התחיל המסע שלו לחזרה בתשובה, עד שנהיה דרשן, עשה את הסיאנס המפורסם. כל החיילים שהביאו אותם לצערי, לצערי, מה אני אעשה? הלוואי שהם לא היו במקום רע, אבל מה נעשה? כולם אמרו שהם במקום רע. למה? הם היו מחלל שבת. הבנת? גם מחלל שבת וגם הומוסקסואל זה איסור קראת, וגם אוכלים חמץ ופסח זה איסור קראת, וגם שוכב עם החברה שלו נידה זה איסור קראת. וזה לא אחד, זה אלפים של איסורי קראת כל שבוע האנשים האלה עושים. זה לא אחד או שניים, פסח לבד. חילוני שלא מקפיד, בירות, וויסקי, פספגטי, פיתות, עוגיות, ופלים, בשבוע אחד אני יכול לעשות 1,000 איסורי קראת. כל נגיסה בחמץ זה איסור חדש. זה מצטבר לממדים מפלצתיים. חילול שבת אחד, אתם יודעים, בנסיעה אחת של שעה באוטו, אתה יודע כמה איסורי קראת עושים? כל לחיצה על הגז זה איסור קראת חדש. אז תחשוב רגע, אתה עכשיו יושב עם האוטו, לחצת על הגז, הדלקת מיליון סיגריות במנוע, נהיה מלא אש, מהדלק שנכנס למנוע זה מצית אש, יוצר לחץ בבוכנות וככה האוטו זז. עוד לחיצה על הגז, עוד חילול שבת, עוד לחיצה, עוד חילול שבת, אותתת עכשיו ימינה, חילול שבת, אותתת שמאלה, חילול שבת חדש, לחצת על הצפצפה, חילול שבת, פתחת את הדלת, נדלק האור, עוד חילול שבת, סגרת את הדלת, עוד חילול שבת, לחצת על הברקסים, עוד חילול שבת, כל אחד מאלה זה הוצאה למוות בסקילה. בעולם הבא יפוצצו לך את הראש עם אבנים על זה. זה שבת, זו האמת, זה מה שכתוב בכל הספרים. זה השם אמר למשה בהר סיני. היה אחד, מי המחלל שבת הראשון בתולדות עם ישראל? צלופחד, קושש עצים. מה השם אמר למשה? קח אותו ליד כולם, חסל אותו. למען יראו ויראו, תראה שיראו כולם איך אתה הורג אותו. והגמרא אומרת, צלופחד בכלל לא רצה לחלל שבת, הוא היה צדיק. היו לו בנות צדיקות, כולם. הוא עשה את זה כדי להראות לעם ישראל מה העונש של מי שמחלל שבת, כדי שיקבלו פחד, כי הוא ידע, בלי פחד אנשים לא זזים, הקריב את חייו, אמר אני חלל, בשביל שמשה יצטרך להניש אותי, שכולם יראו מה העונש של מחלל שבת, ואף אחד לא יעיז לחלל, הקריב את חייו, שומעים? וזה כתוב בתורה, מה אתה רוצה? יותר טוב מזה, כתוב לך שהשם אמר למשה, קח אותו ותוציא אותו להורג, שלא ידע מה לעשות איתו. ושאל את השם, מה לעשות איתו? ואמר לו, תהרוג אותו. אם השם חושב עליך כזה דבר, איך אתה בכלל אומר לי, אני יום אחד יהיה שומר שבת? אתמול כבר היית צריך לחזור, עוד לפני הדרשה. עכשיו ששמעת אותי, אתה עוד שוקל לחלל שבת? קשה, מה קשה? מה קשה? מה קשה להציל את עצמך מכזה סוף? זה קשה? מה אתה עושה? תישן כל השבת, מה קשה? תישן, תרד לשכונה, דבר קצת, אל תחלל, אל תדליק, אל תיגע. מה קשה? קודם כל תפסיק לחלל. תפסיק לחלל. אל תיגע בחשמל, זה תשים שעוני שבת, ידליקו, יחבו בשבילך מה שאתה רוצה. אל תיגע בידיים. אל תכנס למכוניות, מה הביג דיל? לחמם אוכל זה בעיה, שם פלטה, מחבר אותה, מדליק, מחמם את הכל, אוכל אחלה אוכל, נגמר מה? מה הקסימום? אל תאכל אוכל חם, תעשה לך פיתה עם נקניק. בעיה? לעשות קידוש דקה עם כוס של מיץ ענבים זה בעיה? לאכול קצת לחם, לעשות המוציא, לבוא לבית כנסת, ליהנות קצת מהתפילה, קריאת התורה, דרשה, לפגוש חברים, תלבש יפה, כמו בליל הסדר, מה רע בזה? תענוג! כל מי שנהיה שומר שבת, תגיד לו, תחזור לימים שהיית מחלל, הסתכל עליך כאילו נפלת מהעץ. השתגעת? נכון או לא? היום בא בן אדם, אומר לך, קח 20,000 דולר, תחלל את השבת הקרובה. שייך? יש לך ניסיון? יביא לך 20,000,000 דולר, יגיד לך, את שבת הזאת תחלל. אין ניסיון בכלל. אני אומר לכם דוגרי, אני לא משוויץ.
יבואו לי עכשיו 100 מיליון דולר מזומן על השולחן, 100 מיליון דולר, יגידו לי תדליק את האור. אין לי ניסיון. בשבת אין לי, לא חסר לי ניסיונות, אחרים. אבל בשבת, כלל זה לא עולה בכלל במחשבה אפילו. כבר זה חלק מה-DNA שלנו, זה החמצן שלנו. זה כמו שאומרים לך, קח 100 מיליון דולר, אבל לא תוכל לנשום, מה יעזור לי? זה החמצן שלי, שבת. כל השבוע מחכים כבר ליום שישי בערב, וזו הרגשה, הנשמה נכנסת לאושר. לא סתם, למה מריחים בסמים במוצאי שבת? למה? כי הנשמה נכנסת לדיכאון שנגמר שבת. בשבת יש נשמה יתרח, הקדוש ברוך הוא מוסיף לך עוד נשמה לנשמה שלך. זה מביא לך אושר, שלוות הנפש, שמחה, שמחה פנימית. שהחלק הנוסף עוזב, הנשמה הקיימת נכנסת לדכדוך. ואז מריחים ריח טוב של הבשמים, זה אוכל הנשמה. ריח טוב, גם מוסיקה טובה, כשרה, זה עוזר לנשמה. ששאול המלך היה דוד שינגן לו, נבל, כינור, היה נגן לו, היה מחזיר לשאול את החיות שלו. מוזיקה יכולה להביא אותך לאושר, יכולה להביא אותך לדיכאון, תלוי איזה מוזיקה. מוזיקה יכולה להועיל הנשמה, מוזיקה יכולה להרוס את הנשמה, תלוי מי כתב את המוזיקה הזאת. כתב אותה איזה הומו מתל אביב, אוי ווי, איזה נזק זה עושה לך לנשמה להקשיב לאחד כזה. תדמיין רק איזה עבירות הוא עושה בזמן שהוא כותב את השירים ושר אותם, לפני ואחרי. איך אתה יכול בכלל לשמוע את הקול שלו? תחשבו, כמה שטויות בן אדם עושה בלי לחשוב. לך תקשיב לאיש העירי בו, צדיק, שירים יפים. זמרים אחרים, שומרי מצוות, שופכים את השם, שרים על התורה. גם הם רוק אנד רול טוב, אל תדאג. יש רוק טוב, יש מוזיקה מזרחית טובה, יש הכל. היום ברוך השם באומנים יש הרבה בעלי תשובה. בנאי, שמנאי, אני לא מכיר כל כך את כולם, אבל אני יודע הרבה מהם חזרו בתשובה. תמצא מספיק זמרים כשרים, אל תדאג. נכון או לא? קיצור, היום להכל יש תחליף. אוכל כשר יש בשפע בכל מקום. וטעים גם. מה? מה ביג דיל לא לנסוע באוטו? מה ביג דיל? מה כבר אתה עושה בשבת? במיוחד מי שלא מעשן סיגריות, אז בכלל אין לו שום תירוץ. אלה שמעשנים, סובלים, קשה להם, זה אוכל אותם. נו, אז אלה יש להם ניסיון של איזה חודש, חודשיים. אבל לאחרים, איזה ניסיון יש להם, אני לא מבין. במקום נייר טואלט, קופסת טישו. אוכל, שעון שבת, מחבר אותו, מחבר את הפלטה, מדליק, מחבא, מחמם את האוכל, חמין, ריח גן עדן בבית, אחלה חמין בשבת. שותה קצת לחיים, נהנה, תלבש יפה, פוגש חברים, בא לשיעור בבית כנסת. תענוג, תענוג, גן עדן בעולם הזה, ועוד מקבל על זה שכר. יושב, מבלע, שר, שותה, אוכל, הולך לנחור קצת שנת צהריים, ומקבל על זה שכר. והשני הולך, עובד, מזיע, סובל, ומקבל על זה עונש. וגם מה שמשלמים לו על זה שהוא עבד בשבת, פרוטה לא תישאר לו. אין מציאות שאדם יעשה נגד השם וירוויח מזה. אין. לא היה ולא יהיה. כרגע זה נראה שאתה מרוויח. בעוד שנתיים שלוש יקחו לך את זה במכה. את כל החילול לשבת. בדוק, אני רואה את זה בעיניים כל יום. אי אפשר למרוד בהשם ולהרוויח. אי אפשר, תכניסו לכם את זה בראש. אל תתפעל מכל מיני רשעים שזורקים מילים. מה, התחרפנת? חזרת בתשובה? מי מת? אלה עוד יצרכו לך בעולם הבא. משה, מתחנן אליך, תמשוך אותי מהאש פה. אני אגיד לכם, זו בדיחה לסיום וסיימנו באמת. כשאני התחלתי לחזור בתשובה, הייתי בן 25. ולכן יש יתרון עליי. אני באתי לארץ, התחתנתי, היה שבוע אחרי החתונה שלי, באתי לבן דודה שלי בירושלים, גאון עולם הוא רב חזק, מקובל גדול, אז זה לפני 27 שנה זה היה, הוא גם אז היה כבר ענק בתורה, תאר לך היום מה הוא. התחיל לדבר איתי, לא, אמר לי, תגיד לי, אתה מאמין בעשרת הדיברות? אמרתי לו, כן, אומר לי, אתה יודע, לפי עשרת הדיברות אתה יותר גרוע מיאסר ערפאת. אמרתי לו, מה? אומר, כן, איזה עבירה הוא עושה? אמרתי לו, הוא רוצח אנשים. אמרתי לו, נכון, ואתה מה עושה? מה אני עושה? אתה מחלל שבת. נו, אז מה אתה משווה?
אומר לי, בתורה כתוב שזה יותר גרוע מלרצוח. התחיל לדבר איתי, להראות לי, מוכיח לי, שואל אותי. בקיצור, אז הוא זעזע אותי בצורה כזאת, שאמרתי, אין כזה, אני חוזר לניו יורק, אני מתחיל לשמור שבת. בסדר. חזרתי לניו יורק, אני גר קומה 19 בבניין במנהטן, מול התאומים שנפלו על המים שם. אני עכשיו גר שם בקומה 19, אני צריך לעלות 19, אני אומר לו, איך אני אעלה 19 קומות? אני מתעלף, עוד בקיץ וזה. הוא אומר לי, תעמוד ליד המעלית, אצלכם יש הרבה גויים, הגוי נכנס, תיכנס, איפה שהוא לוחץ, תעלה עד לשם, ומשם תמשיך ברגל. נותן לי עצות עכשיו. יאללה, אתה יודע מה, תקנה פלטה, תעשה ככה, תעשה, תשים נייר, במקום נייר טואלט, תשים טישו. מה עוד הוא אמר לי? אמר לי, מה אתה עושה בשבתות? אמרתי לו, יש עכשיו NBA. הפלייאוף. אמר לי מה? אמרתי לו, אני אוהב להסתכל כדורסל. אמר לי, תדליק את הטלוויזיה מלפני שבת, אל תיגע בה. תשים את זה על הערוץ של הכדורסל, תחביא את השלט, או שתשים פתק לא לגעת בחשמל, שב כל השבת, תראה כדורסל. אל תחלל, ככה תתחיל. אמרתי, לא נשמע לי כל כך מסובך. בסדר, בוא נתחיל ככה. אחר כך הוא התחיל, אז לא היה אינטרנט, אימיילים, אז הוא היה שולח לי מכתבים. כל איזה שבועיים הייתי מקבל מכתב בדואר. חזק אותי, מה איתך, איך התקדמת, זה. אז פעם אחת אמרתי לו, החבר'ה שלי צוחקים, מה, אתה היית המנהיג של החבר'ה ונהיית עכשיו, אתה לא בא יותר איתנו בימי שישי, ואתה לא בא איתנו לים. אמר לי, משפט שהתקיים ב-100%. אמר לי, כל אלה שהיום צוחקים עליך, יבוא יום שהם יעמדו בתור לבקש ממך ברכות. ככה הוא אמר לי, לפני 27 שנים, וזה התקיים ב-100%. כל החברים שלי, אחד-אחד מהצרות שהשם הפיל עליהם בחיים, עם הנישואים ועם הילדים ועם הפרנסה, אחד-אחד נזכר שיש לו חבר שיכול לעזור לו בדת. ואני נזכרתי על התקופה איך הם היו צוחקים. ובסוף, ברוך השם, כמעט כולם חזרו בתשובה. כמעט כולם. אבל מה שהוא אמר התקיים, וזה מה שאני אומר לכם, גם אצלכם זה יהיה ככה. תהיה רציני, תתחיל ללמוד תורה, תתחיל להקשיב לדרשות, יש פה דיסקים בחינם, קח חבילה, תחלק לאנשים, תזכה את הרבים, יש לנו USB, 1,000 שעות עליו. אתה מחבר אותו למחשב, לפלזמה, כל נושא שבעולם, דרשות מעניינות, אתה נהנה, אתה יושב, אתה מתמכר לזה. לפחות אתה מתמכר לתורת השם, כל שנייה מצווה, כל שנייה, כל עוד שיוצאת לי מהפה ואתם שומעים, עכשיו קיימתם מצווה מהתורה. אני מדבר כבר 3 שעות, מה, איזה שעה התחלנו? 8:40 בערך? כמעט 3 שעות, כל שעה זה היה 60,000 מצוות. יש לך היום מעל 150,000 מצוות עשיתם, יותר ממה שעשיתם כל החיים אולי. תחשבו רגע, מה זה תורה? איך אתה מוותר על זה? יש פה ספרים בחוץ, לא ללכת בלי לקחת לפחות כל אחד ספר, אם לא כמה. שחר פה בא עם ספרים, דיסקים וזה, זה בחינם. ספרים עולים קצת כסף, מי שרוצה לכתוב לו הקדשה. מה זה זה, כבודו? או, יפה מאוד. יש כאן, מתי זה השבת הקרובה? חמישי הבא. יום חמישי, לא הקרוב, הבא. ביום חמישי הבא, בזמן שאני עולה על המטוס לניו יורק חזרה, אתם יש לכם הזדמנות, זכיתם לסוף שבוע מאתגר, שתוכלו להגיע אל הדרך, אל האושר והעוצמה האישית. כל הרבנים שפה הם יהיו בסמינר הזה? וואו, וואו, וואו. יש לכם פה את הרב זמיר כהן, עכשיו היה לנו סמינר, הרב זמיר כהן והרב יגאל כהן ואני. עכשיו יש לכם את הרב זמיר כהן, הרב יגאל כהן, הרב דוד ברוורמן, הרב צביאלי בן צור, שלמה שבקס ויוסף פורטל. רבנים חזקים מאוד, אתם יודעים, בערכים לא מביאים סתם רבנים. אין כזה דבר, זה כולם שם אנשים חכמים הרבה מעל הממוצע. ופה יש כאן כאלה שאני באופן אישי עובד איתם ומכיר אותם. לא כדאי להפסיד כזו הזדמנות. מלון ציפורי בכנרת. ציפורי? כן. רחוב אוהל יעקב 4 טבריה, לפרטים והרשמה, גם לאלה ששומעים את זה בווידאו, לפנות בבקשה להראל 050-411-9276. מטובי המרצים יש פה.
450 שקלים, פחדתי להגיד את המחיר או לא. זה בזול, נכון? שלושה ימים, 450. בארץ לנשום עולה יותר היום. ברוך השם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשיא.